בוקר טוב. אני שמחה לפתוח עוד דיון של ועדת הפנים והגנת הסביבה. היום אנחנו נעסוק בתוכניות הבנייה והפיתוח במחוז ירושלים והאיזון הנדרש בין צורכי הבנייה לשמירה על השטחים הפתוחים. אני רוצה כבר בפתח הדיון להבהיר שהדיון היום בוועדה לא בא להחליף או להשפיע על הדיונים שמתנהלים במוסדות התכנון. אנחנו כן מבקשים להעלות את הנושא, את נושא התכנון והבינוי במחוז ירושלים לסדר היום ולתת לו במה ציבורית. הדיון במקור היה אמור להתקיים לפני שבועיים, אבל בשל הגבלות שהוטלו לכנסת בעידן הקורונה, אנחנו נאלצנו לדחות אותו היום, ואני שמחה שאנחנו מצליחים לקיים אותו. צריך לומר ולהזכיר שמשבר הדיור האוכלוסייה בהחלט מחייב אותנו להיערך ולוודא שאנחנו מתכננים ובונים מספיק דירות שיספיק להיצע. אבל עם זאת, אני חושבת שמאוד מאוד מאוד חשוב ומוטלת עלינו חובה נוספת כלפי הדורות הבאים, הילדים והנכדים של כולנו, להם אנחנו מחויבים. אנחנו מחויבים שישאר להם טבע לטייל בו. אנחנו מחויבים שיהיו להם שדות לסייר בהם, מעיינות לטבול בהם, שגם הם יזכו לראות פריחות של אביב ושלכת של סתיו, ואת כל זה אנחנו חייבים לשמר, וזה השטחים הפתוחים שלנו. אנחנו בהמשך נשמע את גורמי התכנון ונציגי הממשלה, אבל אני רוצה לפתוח במתן שחק, האיש שלנו ממרכז המידע והמחקר של הכנסת. אתם, מתן, הכנתם לקראת הדיון הזה דוח מקיף ומעמיק על כל נושא התכנון והבנייה בירושלים, ואני אשמח אם תציג לנו בפנינו את עיקרי הדברים. תודה. מה שהכנו בעצם זה מסמך רקע, כלומר, הוא לא עוסק נקודתית במפורט בתוכנית, אבל הוא עוסק בעצם במדיניות תכנון בירושלים, מאפיינים דמוגרפיים ותכנוניים של העיר. בקצרה, אני אציג את הרקע התכנוני. בירושלים אין תוכנית מתאר מפורטת, מקומית מפורטת. מתן, תנסה טיפה להתקרב למיקרופון. אוקיי, תוכניות מתאר מחוזיות שחלות בירושלים, היום זה תוכנית מתאר מחוזית 1-30, שהחליפה את תוכנית 1-37, שידועה בכינוי התוכנית ספדיה. התוכנית בעצם משנה את מגמת התכנון שמופיעה בספדיה, ובמובן זה שהיא, במקום להתפרס על שטחים פתוחים ממערב לעיר, היא מציעה להתמקד בתוך העיר, לשמור על שטחים פתוחים, לשמור על פארקים עירוניים בתוך העיר, ולהתמקד בציפוף הבנייה, בנטו בהתחדשות עירונית. אחת מדיניות תכנון נוספת, מסמכי מדיניות תכנון נוספים שיש לעירייה, מדובר בתוכניות אב, תוכנית מתאר לשכונות העיר, המטרה לפתח אותן ולקדם התחדשות עירונית בעיקר בשכונות הפריפריאליות שלהם, ותוכניות הציפוף הבנייה לאורך צירי הרכבת הקלה. זה מבחינת מדיניות התכנון. כלומר שאפשר לראות, לפחות בעשור האחרון, שהייתה איזושהי מגמת שינוי להתכנסות פנימה. בנוסף לזה, חוץ מהעניין של מדיניות התכנון, יש עניין של זמינות קרקע לבנייה. אין לנו נתונים על בדיוק מה עתודות הקרקע, אבל מוסכם גורמי תכנון שהעתודות מצומצמות מאוד, ועיקר הפיתוח יהיה בהתחדשות עירונית ובנייה פנימה לתוך העיר. הצגנו במסמך את היעדים האסטרטגיים של תוכנית אסטרטגית לדיור 2040, שבעצם מציגים את היעדים שהוחלט בממשלה למחוז ירושלים, את התחזיות של לשכת התכנון המחוזית לעמידה באותם יעדים, גם לשלוש שנים הקרובות וגם ב-2040, ואת הפילוחים של היעדים האלה. בקצרה מאוד אני אגיד שהיעדים מדברים על בעיקר היעדים עצמם שהוכתבו למחוז על ידי התוכנית האסטרטגית, מדברים על 30% בהתחדשות עירונית. מתוך תחזיות לשכת התכנון המחוזית שבנויות יותר על פוטנציאל התכנון ולא רק על גזירה של מספרים באופן ארצי, מדובר על 86% התחדשות עירונית במחוז כולו, וגם בירושלים עצמה. כלומר, זה פי שלושה בערך מהיעד המקורי. וזה אפשר ללמוד שעיקר הפוטנציאל באמת הוא בהתחדשות עירונית, והבנייה של שטחים פתוחים היא מאוד מצומצמת, ובאמת לא יכולה לספק את היעדים שנקבעו בתוכנית מלכתחילה. דבר נוסף, עכשיו נקודתית לתוכנית רכס לבן, תוכנית רכס לבן מדברת על כ-5,500 יחידות דיור, על שטח של כ-850 דונם,
שמתוכו חצי מיחידת הדיור, בערך 2,500 יחידת דיור, מיועדות כקרקע משלימה לפרויקטים של התחדשות עירונית ושכונות אחרות של העיר. זאת אומרת, שזה חלק בעצם מהבנייה הזאת של איך עובדים עם התחדשות עירונית, כלומר יש איזשהו פיצוי להתחדשות עירונית בקרקע משלימה, ובמקרה הזה רכס לבן, זה קרקע משלימה לפרויקט התחדשות עירונית? נכון. ספציפי? זה כדאיות לקבלנים, שיהיה רק כדאי לבנות שכונות פחות גרות, ואז הם מקבלים פיצוי במקום אחר. נכון. זאת אומרת, קידום של התחדשות עירונית זה עסק מורכב. כן. הוא לוקח זמן, תכנונית, משפטית, אזרחית, זה עסק מאוד מורכב. בחלק מהמקומות, השמאות, לפי תקן 21, לא מאפשרת כלכליות לפרויקט, או שמאפשרת אותו בציפופים מאוד מאוד גבוהים, מה שיוצר בעיה גם אזרחית, גם עירונית וגם תשתיתית. אחד הפתרון היחיד כיום לזה, למימון של התחדשות עירונית כדי או להוריד את הצפיפות או לאפשר אותה מתחילה, היא שימוש בקרקע משלימה, כלומר שיווק קרקעות חדשות. אגב, סתם מעניין אותי, פתאום אני חושבת על זה, יכולה להיות גם קרקע משלימה בעיר אחרת? שאלה טובה, מתוך מה שיש לנו היום זה לא קורה, כי בסוף ההגדרה של הקרקע משלימה זה לפי סיכומים בין רמ"י, האוצר לרשות המקומית, מה שבדרך כלל בא לידי ביטוי זה הסכמי הגז, כן, זה הסכם הגז של ירושלים, אז הוגדרו 2,500 יחידות דיור ברכס לבן, כקרקע משלימה. אבל יש קרקע משלימה. למה שלא, נכון? כאילו אם קבלן אומרים לו, בוא תעשה התחדשות עירונית, פרויקט בהפסד, אבל הוא אומר, חוץ, קבל אותנו בפתח תקווה. נכון. פרויקט כבר התחיל. ברגע שמחליטים שבאמת, או שמחה פוליטית ומקרית העסק הזה מתאפשר, אז אפשר לעשות ביסוטים שונים. אוקיי, נקודה. אבל הסוגיה כיום זה בעצם איזה מנגנונים יש לקידום התחדשות עירונית בהיקפים הנדרשים, גם במחוז וגם בעיר עצמה. שלפי דעה רווחת, אין הרבה קרקעות לשיווק, גם מתוך הקרקעות שכן משווקות, חלק קטן הולך לקרקע משלימה. זאת אומרת, זה לא יכול להיות מנגנון שהוא מאפשר ‫התחדשות עירונית זה הנדרשים. ‫ובנוסף לזה, רוצים מאוד ‫שיתקיים שיח מקצועי ‫כדי לחפש פתרונות מימון כאלו. ‫בסופו של דבר, קרקע זה משאב ציבורי. ‫אולי יותר נוח להשתמש בו, ‫מצד אחד הוא לא מופיע בתקציב, ‫מצד שני הוא כביכול זמין ‫להחלטות של מקבלי החלטות. ‫אבל לטווח ארוך ובהיקף הנדרש, ‫צריך למצוא איזשהו מנגנון כלכלי, מימון ציבורי ישיר, נתת פתרונות יצירתיים אחרים, כדי שאפשר יהיה לקדם את הפתרונות בהיקפים הנדרשים, וכמובן בצפויות ובהתאם תשתיות שהם יכולים להיות מקיימים לאורך זמן. אבל מה שמעניין אותי בשורה התחתונה, ממה שאתם סקרתם מבחינת עתודות ותוכניות, האם הבנייה רק דרך למשל התחדשות עירונית, או במקומות שכבר אושרו ובתהליכים, מספקת בשלב זה את זה? קשה מאוד לענות על השאלה, בגלל שהצרכים של העיר בעצם, ירושלים גדלה בקצב של 2% בשנה, אבל היעדים שהוגדרו למחוז ירושלים, הם לא נגזרו מהריבוי הטבעי של ירושלמים. כלומר, הם נגזרו מתוך איזשהו מודל שבא לתכלל את כל הגידול אוכלוסייה בכל הארץ, יחד עם עוד פרמטרים כלכליים של אופן החיים במשקי בית. לפי זה המועצה הלאומית לכלכלה ערכה את האומדן לגבי הצורך העתידי ביחידות דיור למגורים, וזה נגזר למחוזות לפי איזשהו מודל פיזור שמבוסס בעיקר על התחלות הבנייה בעשור האחרון, זאת אומרת בעשור שקדם להחלטת הממשלה. זאת אומרת, זה לא בנוי דווקא לצרכים של העיר, ובגלל זה קשה לדעת מה בדיוק הצרכים של העיר וממה הם נגזרים, איך אפשר לענות עליהם. מה שבטוח זה שפרויקטים להתחדשות עירונית לוקחים זמן, והם דורשים הרבה יותר תשומת לב והרבה יותר תכנון ומימון מאשר פרויקטים ש... אוקיי. אני אשאל אותך עוד שתי שאלות קצרות ונמשיך הלאה. מעניין אותי אם, הרי אנחנו עוסקים הרבה, ומחר יש לנו אגב דיון על הנושא הזה, האם בנייה מלווה תמיד בתשתית הנדרשת? כי אנחנו יודעים שזה לא מספיק לבנות בתים, אנחנו צריכים לבנות כבישים ומבני ציבור ותחבורה כדי שאנשים יוכלו ציבורית להגיע למקום הזה. האם יש מדדים שבוחנים שבונים את הדברים בצורה עם תשתית הולמת? זה מאוד חשובה. המועצה הלאומית לכלכלה בדוח של צוות הדיור שלה, שבאמת היה הבסיס להחלטת הממשלה על התוכנית האסטרטגית, מציין שחלק מהיעדים של התוכנית זה לוודא שיש הלימה גם בזמן וגם בהיקף בין התשתיות לבין הבנייה למגורים. למרות זאת, היעדים נמדדים באופן רק ביחידות דיור. ביחידות דיור, מה שבעצם לא מאפשר לנו לדעת
קודם כל, האם יש מנגנון שפועל כדי שההלימה הזאת תתבצע בשטח? כן. ודבר שני, מה מידת ההלימה הקיימת בפרויקטים שאכן מבוצעים? האם התשתיות קיימות בזמן לאכלוס? האם התשתיות מספקות בהיקף שלהן? את היקף המגורים? איזה סוגים של תשתיות? תחבורה? תחבורה ציבורית? וכך הלאה. טוב, תודה רבה. אנחנו נסתפק בינתיים בדברים האלה. אם עוד יעלו דברים תוך כדי, אתה מוזמן כמובן לתת מהידע שלך. רק לטובת מי שצופה בנו ומשתתף בדיון, הדוח הזה נמצא באתר שלנו, נכון? באתר הוועדה, וכולם מוזמנים להתרשם מהדוח הזה ומה שעולה בו. חברי כנסת נכבדים, בוקר טוב. מישהו רוצה לומר דברים עכשיו או יותר מאוחר? בבקשה, חבר הכנסת... טוב, בוקר טוב לכולם. אני לא איש תכנון, אבל אני גם איש טבע, אני פלח במקור, איש טבע, ואני גם איש מוסר. אני, בנוסף להתנגדויות הרבות בעניין איכות הסביבה, אני חושב שכדאי לקחת בחשבון את העניין המוסרי. בעניין המוסרי מדובר כאן על קרקעות של כפר וולג'ה שהופקעו ממנו. וחלקם כאילו הופקעו לצורך גדר ההפרדה, כ-1,700 דונם נמצאים כאילו בשטח הזה המתוכנן עליו. אני חושב שכדאי גם את בוא נגיד העניין המוסרי יילקח בחשבון כאן. מדובר על כפר שעדיין קיים, ובכלל הגדר ההפרדה רצתה לחצות אותו באמצע. אתה בטוח שזה, אתה מתייחס לתוכנית של רכס לבני? וואלה, כן, זה אדמות של כפר וואלה, נכון. אוקיי. אז הגדר ההפרדה התכוונה, התוכנית המקורית הייתה לחצות את הכפר באמצע, ובג"ץ של התושבים מנע את זאת, וזה היה מאבק אזרחי למופת בזמנו. אז ההתנגדות שלי היא נובעת גם מהערכים הסביבתיים וגם מהערכים המוסריים. תודה רבה. תודה. תודה רבה, כן, חברת הכנסת סונדוס סאלח. אז אני מסכימה עם חברי חבר הכנסת ג'אבר, ואני רוצה להזכיר ולחדד כל פעם מה שצריך להיות מובן מאליו. אנחנו כחברי ועדת הפנים והגנת הסביבה, אנחנו באותה מידה גם נציגים של הסביבה. לסביבה יש קול כאן, ויש עמדה, ויש סה בכל תכנון הפרויקט, ואנחנו נדאג להציג את האחריות הזו במלואה, ואני חושבת שזה פרויקט שהוא פוגע באיכות הסביבה, בסביבה, בכל בעלי החיים שנמצאים שם, בבתי הגידול, והוא דורס כל בעל חיים חוץ מהבני אדם. זה שיש לכם תכנון ורוצים לחדש את הבנייה העירונית ולהתפתח בשטח הזה, זה טוב, אבל הגיע הזמן שגם נפסיק להתייחס לקרקעות ולאדמה ולכל המשאבים, כי באו לשרת את האדם בנקודה. צריך לקחת בחשבון כל האלמנט הסביבתיים שם, ובטח לא על האדמות שיש בהן סוגיה פוליטית של כפר וולג'ה. תודה. תודה רבה, חברת הכנסת סונדוס סאלח. אנחנו נתחיל עם הדוברת הראשונה שמייצגת את התושבים, נעמי צור, איתנו יושבת ראש השדולה לירושלים בת קיימא. שלום נעמי. תודה רבה, תודה רבה ליושבת ראש הוועדה על קיום הדיון. אני מייצגת פה את ארגוני שדולת ירושלים בת קיימא, שדולה שהוקמה ב-2018, ואנחנו כיום, יש איתנו 8 מנהלים קהילתיים, עסקים, ארגונים, ועדי פעולה, מוסדות השכלה גבוהה, בתי ספר. אנחנו פועלים ביחד, ולארגוני השדולה יש יעד משותף, שאני מאמינה שהוא היעד של כל היושבים מסביב לשולחן הווירטואלי. בזה שהעיר ירושלים תצליח ותשגשג, ואנחנו פה מביאים לוועדה את הדאגה הכפולה. הרצון הראשון שלנו שההתחדשות העירונית בעיר, שסוף סוף יצא לדרך והתחילה להתפתח, שתצליח. ושתצליח ושלא יהיה מצב שבשכונות של גנים ויובלים, שהם חברים בשדולה שלנו, שלא נחליף את הסלאמס שנבנו בשנות ה-50 וה-60 עם סלאמס של המאה ה-21, כי זה יהיה לדיראון עולם. כדי שההתחדשות העירונית הזו תצליח, אנחנו צריכים להתמודד עם המשוואה של רווח שהמדינה קבעה ליזם של התחדשות עירונית, שאפשר לו, חייב אותו, להוסיף 4 דירות על כל דירה קיימת, מה שבמקרה למשל של רחוב הנורית בשכונת גנים יוצר צפיפות
בלתי נסבלת, ולכן נולד הרעיון של קרקע משלימה. אבל אז נולד חטא נוסף, כיוון שהרי ירושלים, ריאה ירוקה, היקרה ביותר של המדינה וחשובה גם לאזור ירושלים וגם למרכז הארץ, לא רק להנאתנו ולנופשנו, אלא גם לקיומנו. התמיכה האקולוגית של האזור הזה חשובה מאוד מאוד, ואנחנו חייבים לקחת את זה בחשבון. ולכן זה לא, בירושלים כיום, להבנתי, הנוער הוא לא נושא פשטני של מציאה וספירה של יחידות דיור למגורים, אלא איך לגרום לעיר להצליח ולסגשג. וכיוון שיש אמנם לא תוכנית מתאר מאושרת, אבל מדיניות מבורכת של הוועדה המחוזית לבנות בנייה צפופה וגבוהה לאורך כל קווי הרכבת הקלה, וגם אזורי מגורים רבים מאוד בעיר, ואפילו תמ"א 38 מצליח בעיר היום מאוד מאוד, השאלה היא איך אנחנו יכולים בעצם לגרום להתחדשות העירונית הזו להצליח לחזק את השכונות הקיימות בלי לוותר על הרי ירושלים, על רכס לבן בראש ובראשונה, אבל אחרי רכס לבן פורצים את הסכר ויוצאים להרס טוטלי של הרי ירושלים, והדבר הזה הוא מדאיג ברמה הקיומית האקולוגית שלנו, ושזה נוגע לעירוניות. כי בעצם מה שהוועדה אנחנו מבקשים שתחשוב זה איך בעצם להביא ליכולת היזם של ההתחדשות העירונית לצאת עם רווח, אבל שגם התושבים יצאו עם רווח והעיר תצא עם רווח, ולשפות אותו. העליתם, זה היה חלק שהמחשב שלי השתבש, לפצות אותו בשיפוי כספי או שיפוי שטח בתוך גבולות הבינוי של העיר שאינם שטחים ערכיים במידה של רכס לבן, שהם בתפיסה שלנו, ופה יושבים גם מסביב לשולחן חברים שנמצאים בצוות משותף שכיום מקדם מרחב ביוספרי בהרי ירושלים, שכולל את אזור העירוני של מערב העיר והרי ירושלים ממערב לעיר, חלקים של מטה יהודה ואגן ניקוז הסורק. ואנחנו מרגישים ששותף לזה גם משרד השיכון, גם הוועדה המחוזית, גם קק"ל, ואנחנו מבינים את חשיבות הממשק והדו-קיום של הטבע עם העיר. זה חיוני לטבע, אבל הטבע חיוני לעיר. ולכן אנחנו מבקשים מאוד לחשוב על כמה דברים עקרוניים שהיום חלים על רכס לבן, אבל מחר חלים על כל תוכניות הפינוי-בינוי והעיבוי בירושלים וברחבי המדינה. המודל של התחדשות עירונית צריכה להיבחן מבחינת הנושא של קרקע משלימה, שזה לא ייתן פתח להרס שטחים פתוחים ערכיים ביותר, ושיהיה קל של מציאת מנגנון שיפוי אחר, וגם לברך על הרעיון של הקמת מודלים כמו המרחב הביוספרי, שנותנים לטבע והעיר לחיות ביחד, וגם נותנים צ'אנס להתחדשות העירונית להתפתח. זה לוקח זמן, זה מורכב, זה מסך, ולכן הפיתוי לצאת לשטח בתולי שהוא לא מתווכח, הוא לא מעורר התנגדויות, הוא בסך הכל טבע, אבל הוא טבע שתומך בעיר וטבע שהעיר נשענת עליו. אסור להגיד נומי בסך הכל טבע. זה לא... נומי, אני מתנצלת, יש לנו המון דוברים, כולם חשובים, ואני מודה לך על הדברים האלה, ואני בטוחה שגם הדוברים הבאים יציגו עוד אספקטים שונים של הנושא הזה, אז תודה רבה לך בשלב הזה. הדוברת הבאה תהיה יעל אלישר, אמרתי נכון את השם? בוקר טוב, מהחברה להגנת הטבע. אני אשמח אם, אני יודעת שאתם פועלים כבר שנים רבות נגד התוכניות שם בערי ירושלים, תסבירי לנו בבקשה את מקור ההתנגדות שלכם ואת עמדתכם. תודה מיקי. מצטרפת כמובן בשבילנו להודיה, לתודה לך חברת הכנסת מיקי חיימוביץ', יושבת ראש הוועדה, ולחברי הוועדה, לדיון החשוב הזה.
אנחנו בחברה להגנת הטבע עוסקים למעלה משני עשורים בשימור הנכס אין לו תחליף של הרי ירושלים, ואנחנו שומרים עליו למען התושבים של העיר, הסביבה, וכמובן למען החיים של כולנו. אני זוכרת את אותה ישיבה בראשות חבר הכנסת יורי שטרן עליו השלום בוועדת הפנים והגנת הסביבה בשבעי המאבק נגד תוכנית צפדי. תוכנית צפדי באמת ראתה את כל הרי ירושלים המופלאים שנציג בקצרה עכשיו בתמונות ובערכים שהם כוללים, ראתה במקום הזה פשוט קר לפתור את המצוקות והבעיות של העיר במקום להבין מה יש לנו כאן. יורי שטרן, עליו השלום, באמת תפס את הדבר מהר מאוד והוביל יחד איתנו לעצירה של אותה תוכנית שעכשיו חוזרת פרוצות בסלמי. אנחנו כמובן מתנגדים כפי שהתנגדנו אז. הערכים של המקומות האלה רק הולכים ועולים. אנחנו קוראים הבוקר לך ולוועדה להמשיך את הקו הזה שאותו התחילה הוועדה, ולהגשים את החלום של כולנו לשמר את הרי ירושלים, להעצים אותם, להעצים את הערכים שבהם ולהנגיש אותם, ולהבין שיש כאן משאב ונכס עירוני שאין כדוגמתו. ערים בעולם הולכות ומשקיעות משאבים וכסף כדי לבנות מה שאצלנו מתחת לפנה. עכשיו אנחנו אז אנחנו יוצאים לסיור וירטואלי קצר מאוד בערי ירושלים. הנופים שנשקפים מחלונם של תושבי העיר, לפחות אלה שגרים במערב של העיר ומהעיניים של מי שהולך לטייל, הם נופים שכאמור אין להם תחליף. הם טוענים אותנו ברוח טובה, באנרגיות. לא צריך להרבות במילים על הערך של הנופים האלה ושל השיטוט בהם ברגליים בעידן הזה שבו אנחנו חיים בסטרס, בתעוקה, ואנחנו מוכרחים לשמור על הדברים האלה. זה מבחינת איכות חיים הן לא מותרות. בעידן משבר אקלים אקוטי, עם התוצאות שנקרות אפילו בצורה שבה אנחנו הבוקר משתתפים כאן בדיון, בזום, לא יעלה על הדעת שאנחנו ממשיכים להתייחס לאזור כל כך ערכי, שבו דרות ודרים בעלי חיים בסכנת הכחדה כמו הצבי הישראלי והצבוע המפוספס. אנחנו מדברים למשל על בעל חיים שהוא מין דגל בארץ, מין אנדמי, יש אותו רק אצלנו. ב-20 השנה האחרונות האוכלוסייה שלו קורסת, ונותרו כ-4,000 פרטים, כאשר בהרי ירושלים, אנחנו תכף נראה, הוא עדיין חי, מסגשג, וכמובן סומך עלינו שאנחנו נמשיך לשמור עליו. אני באופן אישי, כשאני יוצאת את הילד עם הילדים שלי, עד שאני לא רואה צבי, אני לא מרגישה שבאמת הפליאה שאנחנו חווים ברגע שאנחנו רואים את בעל החיים הזה, היא דוגמה, היא בדיוק הרגע שאנחנו חושבים שצריך להוביל את כולנו ולהבין, ובוודאי ובוודאי אם אפשר לפתור את בעיות העיר בתוכה, אנחנו חייבים לשמור. כמובן שהרי ירושלים כוללים ערכים נוספים, הבעת של המורשת החקלאית האדומה, זאת הבעת שחברנו רון חביליו כל השנים מתעד, סוקר, ואנחנו כאן מביאים דגימה. אבותינו השאירו לנו את הנכסים האלה, אני רק שמה בסימן שאלה איזה עתיד יש לנו בגובה, אם אנחנו לא מסוגלים להבין את החשיבות של השמירה על הטבעת של החקלאות הקדומה, היא לא יכולה לברוח מערבה אם הכל יחוסה כאן בטון, אספלט ומלט. אנחנו נאבד את הדברים האלה לתמיד. אגן עין כרם נכנס לרשימה הטנטטיבית של אונסקו. מדובר במהלך שאם הוא ירשיל, כשהוא ירשיל, אין ספק שהוא לא יוכל להתקדם אם אנחנו לא נצליח לשמור על המקומות האלה. אנחנו יכולים לקבל כאן הכרה בינלאומית, כמובן שמדובר באבן שואבת לתיירות, מדובר בנכס שגאווה לכל ירושלמי ולכל תושב הארץ, שהדבר הזה קיים, שם ראוי לשמור עליו. אז באמת ילדים, מורים, אנשים שסתם יוצאים עם הכלב, כולם נהנים מהרי ירושלים. מעיינות שעדיין מפקים בערי ירושלים הם אלה שהציתו את אש המאבק, והם הביאו את מעגלי ההתנגדות לתוכנית הזאת, שהיא תוכנית על פני כל ערי ירושלים, ותבילה עירונית מתגלגלת שתכף לירון תרחיב עליה. התבילה במעיינות גם לה אין תחליף, הים של ירושלים, ואנחנו מכירים הרבה תל אביבים שמגיעים גם אלינו
מכיוון שלנו יש את הנכס הזה שאין להם ואין בעצם לאף אחד. אם נסכם את הערכים שהרי ירושלים כוללים בתוכם היום, מבקשים שננגיש, נעצים ונשמר אותם, המעיינות, האפשרות לטייל, אתר המורשת העולמי שעוד אולי יוכרז באונסקו, וכמובן בעלי החיים המיוחדים. אז ההצעה שלנו והבקשה שלנו, אני מנהלת מחברי הוועדה, אני חושבת שאנחנו חולקים אותה בקשה וחלום, הנה, גן לאומי הרי ירושלים ומעיינותיה, הטבעת הירוקה המרהיבה שעוטפת את העיר, כי בבחינת הצד השני של המטבע, ירושלים כמו מטבע עם שני צדדים, ואנחנו לא נשכיל לשמור על הדברים האלה, וגם אם אפילו נגיד עכשיו, לא, עכשיו נעצור, נחזור עוד קצת ונראה אולי בעתיד, הדבר הזה שומר עלינו, הדבר הזה הוא נכס עירוני, הוא רק יעלה את קרנה של העיר, ואת כל הבעיות עדיין אפשר לפתור בתוך העיר, אנחנו לא חושבים שאין מצופה או אין צורך, לא בטוח שיש מצופה, יש צרכים, שאנחנו יודעים בוודאות שניתן לפתור אותם, ולירון תמשיך מפן. תודה רבה, תודה רבה. לירון דין, נכון? אני יכול... כן, רק סליחה שנייה, חבר הכנסת רם בן ברק, בבקשה. אני מאחר אני צריך ללכת לוועדת הכספים, שם יהיה סוער לפחות כמו כאן היום. אני חושב שצריך לעשות כל מעמד בשביל לשמור על הרכס הלבן ירוק. אני חושב שזה שזה יותר מסובך לתכנן אחרת, זה לא סיבה מספיק טובה. אפשר למצוא הרבה מאוד שיטות איך לפצות קבלנים בשביל שיעשו את הפינוי, וצריך להתמקד בהתחדשות העירונית, את הפתרון בתוך העיר ולא מחוץ, ולא מחוץ לעיר. את הנכסים האלה, אני גם הייתי מצטרף למה שהיא אומרת, היה צריך למסד את אותם כשמורה ולא לפגוע. אני כן, הרעיון הזה של גן לאומי, הרי ירושלים מעיינותיה, נשמע טוב. תודה. תודה רבה, חבר הכנסת רם בן ברק. בבקשה, לירון דין. שלום רב, אני אמשיך מאיפה שיעל הפסיקה. במפה הזאת, מה ש... תגיד את תפקידך. אני מתכננת הסביבתית בקהילת ירושלים של החברה להגנת הטבע. תודה. מה שאתם רואים פה על המפה, אפשר להתרשם מיד מהאושר של המעיינות, מעיינות ההר, שכל כך מאפיינים את ירושלים. רואים כאן את עין לבן, אני מסתמנת עם העבר, את עינות עין בלד, ואת כל מעיינות בציר המעיינות של כל ילדי ירושלים וכיתה ג' ד' וגם אחר כך נוהגים לעשות שם את הטיול השנתי שלהם. אבל אנחנו מדברים פה על כל אגן נחל הסורק, אתם רואים פה את נחל הסורק, למטה רואים את נחל רפאים. בעצם יש מדובר כאן על שני מסדרונות אקולוגיים בתמ"א 35, ושני המסדרונות האקולוגיים האלו היום מאוימים על ידי פיתוח. בעצם הפיתוח שתוכנית ספדי ניסתה למנוע, למרבה הצער היום מגיע אלינו בשיטת החתיכות. ואני מיד אציג את למה אנחנו כל כך מתעקשים על רכס לבן, ואיך אנחנו רואים בדיוק את לצערנו את העתיד השחור אם אנחנו לא נגיע ונחליט היום על גן לאומי. ברכס לבן, בתקופת פתיחת השפדיות, אתם רואים פה למעלה את מושב אורה, את הר אורה, וזה רכס לבן שאנחנו שמים אותו במפה על תצה. אתם רואים כאן את רכס לבן ורואים כאן את עין לבן. אם את יכולה להזיז את החץ קצת יותר איטי, אוקיי, כדי שאנחנו נצליח למקם אותו. הבנתי. כן, אוקיי. אני מצביעה כאן על עין לבן. כן. תוכנית רכס לבן, מה שהיא עושה היא ללא ספק, ועל פי כל דעת המומחים שהתקבלה אגב, יש פה פגיעה אנושה בטבע, ובטבע ובמעיינות, ואני אסביר מה קורה כאן. התוכנית ניסתה באמת, ויגידו לכם אחר כך, ניסתה לעשות מאמצים, אולי כשלא נעשה עוד כדוגמתם, בשביל לשמר את המעיינות ובשביל לדאוג שמים אכן ייכנסו לאקוויפר ההר. זה משום שלא יודעים היום איך באמת הזרימה מתבצעת בתת הקרקע, ומה שנמצא בוודאות די גבוהה, שלמרבה הצער, אם שכונת רכס לבן תיבנה, המעיין יתייבש, ולכן בהוראות התוכנית נכתב שהוא יצטרך להיות מחובר למערכת המים האזורי המקומית. אבל גם הפתרון של החיתור לאקוויפר הוא פתרון לא פתור סופית. כלומר,
יגידו לכם בהוראות התוכנית, ניסינו למזער, אנחנו נעשה בדיקות, אבל המצב האמיתי הוא שאנחנו לא יכולים להבטיח את השרידות של המעיין, את החידור לאקוויפר. זה המצב. וכל זה אני מזכירה לכם לטובת התחדשות עירונית, ותכף אני אגיע לזה. אבל רכס לבן, מה שאני רוצה להדגיש פה, שזה פריצה של כל תוכניות בבנייה במערב העיר, ולמה? עוד רכס לבן עומד בדיונים, כבר שמענו על רכס לבן ב', תוספת של 1,500 יחידות דיור, למה? בגלל שזה לא יהיה כלכלי להכניס לשכונה הזאת רכבת קלה, אם אין פה מסה של תושבים. השכונה הבאה תייבש עוד שלושה מעיינות באותו רכס, את עינות הן פלד, עליון, תחון ותחתון. עוד משהו, בתוך תוכנית רכס לבן מוטמעת עוד תוכנית, בחלק משלבי הביצוע, שקוראים לתוכנית ההפרדה המפלסית. אני סימנתי פה שני מקטעים, אתם רואים פה מקטע יד בית החולים הדסה, ומקטע נוסף, קצת לפני רכס לבן, הוא קצת זז לי, הוא יותר קרוב לכאן, יותר קרוב לרכס לבן. ההפרדה המפלסית זה בעצם תחילתו של ציר תנועה חדש. מכיוון כביש אחד, סמוך למבשרת, שעובר, זה כביש קיים שיעבור הרחבה עד לבלי הכר, יעבור עד רכס לבן ועד בגין. כשבאו להציג לנו את ההפרדה המפלסית, אמרו לנו שלום, בוקר טוב, מדובר בציר כניסה חדש לעיר ירושלים. כאן אני מראה לכם שזה נמצא בתוך תוכנית רכס לבן, זה מוטמע כחלק מהוראות התוכנית, כלומר תוכנית רכס לבן היא מחויבת באישור ובביצוע של תוכנית נוספת שקוראים לה ההפרדה המפלסית. עכשיו ההפרדה המפלסית הזאת היא בעצם גורמת לכל הציר הזה לעבור שדרוג, ואנחנו יודעים, אנחנו ראינו שכל הציר הזה אומר לעבור שדרוג לכביש דו נתיבי, דו מסלולי, מירושלים ועד, אנחנו לא רוצים לחשוב על זה, אבל עד מחלף בן חמד. כלומר, הכביש הזה שפה מקודקב הוא לא כביש קיים. שרכס לבן יכול להיות שיצרה לנו את רכס לבן ב', מה שהיא בטוח יצרה זה הפרדה מפלסית, כביש שילך ויורחב. הכביש שילך ויורחב יביא לעוד פיתוח, בלבדס. פיתוח זה כבר יורד מבמת ההר. כלומר, אם ירושלים היום נשארה פחות או יותר למעלה, אנחנו עכשיו נכנסים לתוך הגן הסורק, יהיה כאן פיתוח של המסדרון האקולוגי, ולאורך זמן פשוט הכחדה של אוכלוסיית הצבעים וניתוקה מהאגן העליון של מצפה נפתוח בעמק הארזים. מדובר פה על לא פחות ממבשרת בתוך אגן הסורק. אבל כבישים, זה התמונה של בית החולים, של הר אורה ומושב אורה, ובעצם הפיתוח, פה מסומן קטם פיתוח, ושלוחת הדסה כולה אמורה להיבנות אם התוכניות האלה יתקדמו, ואנחנו מקווים שהם לא יתקדמו. זה הציר התנועה כפי שהוא נראה היום, אבל הכביש הזה שוב, הוא לא יראה הכביש הזה, הוא יהיה 2+2, מהירות טכן של 70 קמ"ש, ואנחנו יודעים שפיתוח גורר פיתוח. כלומר, אי אפשר לבנות שכונה ולחשוב שזהו. שכונה, אי אפשר לזרוק אותה סתם בלב שטח פיתוח. זאת אומרת שכל המרחב הזה ייפגע קשה. בצד השני, עוד שכונה שכבר גם היא נשבעה על הכביש הזה, כי זה טבעם של דברים. והשכונה הזאת, מבשרת דרום, שיושבת בקצה של מבשרת, אומרת, אנחנו חייבים לפרוץ פה כביש עד אין חמד, ויש פה לחצים מאוד מאוד כבדים לפתוח את הכביש הזה. וברגע שהכביש הזה נפרץ, אנחנו מאוד חוששים שכל המרחב הזה הוא פשוט הולך לבנות, והאיכויות שלו שאנחנו היום כל כך נהנים מהם לאט לאט ילכו לנגד עינינו ויהרסו. אז בעצם רכס לבן, יריית הפתיחה לכל ההרס של הרי ירושלים, ואתם רואים תוכנית גוררת תוכנית, ואי אפשר להתעלם מזה, כי ככה זה בדיוק קורה. גם בצפון יש עדיין איומים על מצפה נפתוח, אבל אני לא אכנס לזה כרגע. כל ההרס הזה, הוא הרס ברמת ודאות מאוד גבוהה, קורה בגלל שני דברים. בגלל שבתוכנית כתוב שרכס לבן ייבנה, בגלל שני דברים. אחד, כי אין מספיק יחידות דיור, והשני, כי צריך התחדשות עירונית.
לגבי יחידות דיור, אני חושבת שגם מתן שחת הראה בסקירה שלו שיש יחידות. לירון, יש לנו המון דוברים, אז אני מנסה לחדד אתכם ולא לחזור על דברים שכבר נאמרו, ונעמי צור, אני חושבת, ביטאה את הנושא של ההתחדשות עירונית. אז אם יש לך עוד רק דברים לסיכום, אני אודה לך. שתי נקודות לסיכום. נקודה אחת, זה שאנחנו לא שוכנענו שנעשתה בדיקה מפורטת של הסרת חסמים ומימוש של יחידות דיור מאושרות, וכל עוד זה לא נעשה, אנחנו לא יכולים ללכת ולפגוע בשטחים הפתוחים. אנחנו לא יכולים ללכת לפתרונות הקלים. והדבר השני שלא נעשה, לא הוצגו בפנינו שום כלים כלכליים אחרים שיכולים לגרום להתחדשות עירונית לקרות מבלי לגזול קרקע. קרקע זה המשאב היקר ביותר שלנו. אני רק רוצה לסבר את האוזן שבירושלים יש רק כמה וכמה מתחמים אדומים שנדרשים לקרקע משלימה, כמה וכמה, זה מקומת בכסף. הפיצוי הזה יש לו ערך כספי, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. זהו, אני סיכמתי, אני מסכמת מה שאנחנו קוראים לכם לעשות, זה לעצור את כל התוכניות, לא, לקרוב, לעצירת כל תוכניות הבנייה מתוך הבנה לנזק שהולך ומצטבר. ולא לתת יד ליבוש המעיינות, שזה הנכס שלנו, לקדם גן לאומי במרחב רפאים שורת, ולהקים צוות לבחינת חסמים להסרתן בתוכניות מאושרות ובעל תכנון, ולגנוז את הרעיון הזה של מנגנון בקרקע משלימה שהמשמעות שלו בירושלים היא ערס שטתי של שטחים פתוחים מפתיעים, ולקרוא לרשות להתחדשות עירונית לתמרץ יזמים בכסף ולא בשטחים פתוחים שאין להם תכנון. תודה רבה. תודה רבה לירון דין ויעל אלישר מהחברה להגנת הטבע. אני רוצה לברך את חבר הכנסת יצחק פינדרוס, ברוך ברכה לכנסת ולוועדה. אתה רוצה להגיד משהו שאנחנו... א', אני שמח להיות כאן בוועדה, ומעניין שאני מגיע לכאן היום אחרי 10 שנים כממלא מקום ראש העיר ירושלים, כמי שהיה חבר בוועדה לתכנון והיה חלק מהיישובים האלה. אני רק אומר אולי במשפט אחד בדיון הזה, אני מקווה גם שיהיה להיות חבר קבוע בוועדה, אבל זה אנחנו נסתיים בעובדי נסמך פה. ירושלים, אני חושב שהיא היום פשוט לצאת החוצה ולראות ולקרוא על מה שקורה בירושלים, היא בדיוק התמונת מראה של הדיון כאן היום. וכיהנתי לצידה של נעמי צור כסגנית ראש העיר ירושלים בשנים 2009 עד 2013, ותמיד אמרתי לה את השאלה הזאת. שמעתי את הדוברת האחרונה אומרת, ציפוף עירוני יש רק שטחים מסוימים שהם אדומים, כמה מתחמים אדומים בירושלים? יש כמה מתחמים אדומים בירושלים, יש כמעט חצי ירושלים שהוא מתחם לשימור, ומה שקרוי העיר ההיסטורית, ושהפכו אותו כמעט כולו לשימור, ויש עוד מתחם שיש בעיות מדיניות ואסור לבנות בו, ויש עוד מתחם שיש לו בעיות תשתיות גם ככה, אז אם אתה תצופף אותו, אז הבעיות תשתיות יגברו, ואז בסופו של דבר אי אפשר לבנות בירושלים, והתוצאה היא זה. והשאלה שבסופו של דבר צריכים להכריע בה, וזה מאוד נחמד לדון על המעיינות, וזה מאוד נחמד לדון על העיר ההיסטורית, וזה דברים נכונים, כולם נכונים. העיר ההיסטורית זה נכון, התשתיות זה נכון, השיבור זה נכון. בסוף אתה צריך לנהל את האירוע הזה ולקבל החלטה על מה אתה מוותר וכמה אתה מוותר. אין ברירה אחרת, כי התוצאה של בעיות מדיניות, עיר היסטורית, שימור מחמיר, קרבה לחומות, אני אתן לכם רק את רשימת הדברים, בסופו של דבר צריך למצוא פתרונות, ואני מזכיר רק שרכס לבן, אחוז גבוה ממנו, הוא בדיוק קרקע משלימה לאותה התחדשות עירונית. זאת אומרת, אי אפשר גם לדרוש להגיד הפתרון תהיה התחדשות עירונית. זה בדיוק השאלה שאנחנו שואלים, האם זה הפתרון היחיד כקרקע משלימה להתחדשות העירונית. אז אמרתי, אם אמרנו, אמרתי עוד הפעם, אם אנחנו לוקחים את הכל בחשבון, לא לוקחים רק את ה... אומרים, התחדשות עירונית יש כמה מתחמים אדומים, צריך לקחת בחשבון שיש רק כמה מתחמים להתחדשות עירונית בגלל העיר ההיסטורית, יש רק כמה מתחמים להתחדשות עירונית בגלל הקרבה לחומה מכל מיני צדדים, יש רק כמה מתחמים להתחדשות עירונית בגלל בעיות מדיניות, ויש גם בתוך הקמה האלה גם
שצריכים קרקע משלימה ובעיות תשתיות. הכל נכון. את כל זה צריך לקחת בחשבון ולדעת בסוף, בסוף המעצורים האלה גורמים, בסופו של דבר, מבחן התוצאה אחרי 30 שנה בירושלים היום, אין כמעט בנייה בירושלים. שוב, אין כמעט בנייה בירושלים. התוצאה של זה, זה מתחים בין אוכלוסיות, כי נכנסים אחד לתוך השכונות של האחרים, מתחים, מלחמות, וצעירים שבורחים בירושלים. אלה בדיוק הדברים כתוצאה מאותם שיקולים שהם כולם יכולים. אוקיי, אמרת צעירים? כל כמה חודשים יוצא לנו נתניהו, ראש הממשלה, במשוך של עוד 4,000, 5,000 בדרך כלל, בעיר המזרחית הכבושה. איפה? ספר לי איפה. אבל ב-2019 היה... כל הכבושה במזרח העיר, אדמות מזרח העיר, תחלו לכם. ב-2019 היה בירושלים המספר הגבוה ביותר של הדירות בארץ. ב-2019 היה מספר הדירות הגדול ביותר בארץ, בירושלים. אני מרשמת שבירושלים, בירושלים. כן, אבל הזכרת את הצעירים, אני רוצה לשתף בדיון שלנו אותם. יש דור צעיר, מאוד אקטיביסט ואכפתי. עבודה נפלאה. שזה מחמם את ליבי תמיד, כי בכלל, בכל מה שקשור בסביבה ואקלים, אתם התקווה שלנו. כי אתם אלה שמביאים את הקול של הדור שבעצם בשבילו אנחנו כאן. מאיה, סטאר? הלאה. שלום, בוקר טוב. חנן גם איתך? חנן לא הייתי באותו חדר, אבל הוא גם מחובר ל... גם מחובר. יש אפשרות לשים את שניהם? הנה חנן, אלן חנן. טוב, אחד אחד. יופי. טוב, נתחיל איתך... מאיה, אתם בעצם נציגי מצילים את הרי ירושלים, דור צעיר. נכון. תספרי איך התגלגלתם לפעילות הזאת. אז קודם כל אני מאיה, נעים מאוד. תודה רבה על המעמד הזה. אני סטודנטית לתואר שני, אני עובדת במעבדה שעוסקת באקו-פיזיולוגיה של עצי יער לנוכח שינוי אקלים. לכן בהחלט הנושא הזה מאוד מדבר אליי. את הטבע של הרי ירושלים מבחינתי הוא בגדר נס. ולפני בערך חודשיים היינו בשיא תקופת הקורונה. אני ישבתי בבית, המחקר שלי בתקופה, ובמקרה הסתכלתי עוד פעם על המפה של מה שהציגה לירון ממש לפני כמה דקות, מפת האיומים על הרי ירושלים, ובעצם אני הסתכלתי עליה עוד פעם טוב יותר, כי המפות שלי לא מאוד חדה, ובעצם הבנתי שרכס לבן, אז חוץ מזה שהיא לא התוכנית האחרונה בהחלט, היא ממש רק עיריית הפתיחה, וכל הגופים התכנוניים גם יודעים את זה ומודים בזה. זה שאין שיתוף ציבור ומשהו אחר. אבל כל התוכניות האלה, הן יושבות לי על החיים. זאת אומרת, החיים שלי בירושלים, כצעירה בירושלים, הם נסמכים על כל המקומות האלה. כל המעיינות האלה שהולכים לארץ, זאת התרבות שלי, זאת התרבות הירושלמית של צעירים. לכן היה לי גם מאוד חשוב, שיניתי את התמונת רקע של המסך שלי לבעצם למה שאני רואה כשאני יוצאת לשם. וזה את הערים הירוקים, את האוויר הנקי, את המעיינות השופעים. וזה מה שגורם לצעירים, אגב, לפחות לי ולחברים שלי, זה מה שגורם לנו להתאהב בארץ הזאת. כשהייתי מאוד צעירה, ולפני שהכרתי את המקומות האלה, אני חשבתי שאני ארד מהארץ. והמקומות האלה הם מה שגורמים לנו להתאהב בארץ. אז רציתי לדבר ממש בקצרה על התרבות הירושלמית, שכוללת את המקומות האלה. התרבות הירושלמית מורכבת, קודם כל, מכל המקומות הקדושים שנותנים את הרוח לירושלים, לארץ הזאת. ודבר השני, כל הטבע העופק אותה, ירושלים והערים סביבה, כל הירוק הזה, ועוד במרכז הארץ, אי אפשר לתת לו תג מחיר, וההגדרה המעליבה של קרקע משלימה עבור רכס לבן, אין לה מקום במציאות של היום. אין לה מקום. המשרד להגנת הסביבה פרסם לפני, אני חושבת, שבוע, שנשארו בישראל 3% מגופי המים שהיו בה לפני 100 שנה. זאת אומרת שהמדינה שלנו עברה שינוי אגרסיבי מהטבע שההורים שלנו והסבים שלנו הכירו ומה שגרם להם להתאהב במדינה. היום אנחנו במצב אחר לגמרי. ואני חייבת, אני רואה את
הטבע, הנוף אפילו, כזכות בסיסית שלי בארץ הזאת, להנות מהנוף הזה, להנות מהאוויר הנקי הזה. ואני פה כדי לדאוג שאנשים בדור שלי ובדור שאחריו יוכלו גם לחוות את זה. כי זה ממש עוד שנייה חומק מכאן. דבר נוסף הוא שאנחנו על סף משבר אקלים. זאת אומרת, אנחנו כבר בתוכו, אני חוקרת את זה במקרה, אז אני רואה איך זה משפיע על הסביבה, על העצים. ובעצם יש חשיבות עליונה לשימור שטחים שיש בהם חורש. מדינה היום, כרגע יש בה בערך 13% של אזורים של חורש או יער נטוע. כל היער הכי גדול בישראל זה יער יתיר. יער יתיר הולך להיות היסטוריה ממש בקרוב. משבר האקלים מכה בו חזק. ובשלושים שנה הקרובות אני אהיה אמא, אולי סבתא, 20% מהמשקעים שיורדים היום, הולכת להיות ירידה של 20% בכמות המשקעים שמגיעים לישראל. זה הולך לשנות את פני השטח והולך לגרום למדבור מועט. חייבים לשמור על השטחים הללו. דבר נוסף שרציתי לדבר עליו, רציתי להתייחס... כן, אני מתנצלת, אבל אנחנו חייבים גם לדעת לחנן. אני ממש עוד חצי כמה שמסיימת. קודם כל אני רוצה להתייחס למה שיצחק אמר לפני רגע. הוא בעצם העלה את כל הקשיים, את כל החסמים שיש בבנייה בירושלים. ובאמת יש הרבה. ככל שאני צוללת לנושא הזה יותר, אני מבינה עד כמה זה מורכב, ועד כמה אנחנו נדרשים לא רק לשינוי וביטור לתוכנית הזדונית הזאת של רכס לבן, אלא אנחנו נדרשים לשינוי מדיניות. השינוי מדיניות הזאת נובע מהצורך של ישראל והצורך של ירושלים, הצרכים המיוחדים. ישראל עצמה, אני רואה את ישראל, עצם קיומה של המדינה שלנו בגדר נס. הגענו לאזור עם קרקעות קשות, אקלים פוליטי בלתי אפשרי, והצלחנו. וזה דרש הרבה יצירתיות והרבה אנשים שלקחו צעד אחורה ועשו חישוב מסלול מחדש, כל פעם שהם נתקלו בחסם כזה. אני מצפה ממנהל התכנון וגם מכל יושבי הוועדה הזאת להבין שאנחנו במצב מיוחד. ירושלים היא עיר מיוחדת שדורשת פתרונות מיוחדים ויצירתיות. עכשיו, מעבר לזה שהיצירתיות הזאת קיימת בחול, אפשר להסתכל שנייה מוצא לאירופה וללמוד קצת. נכון. אנחנו צריכים לעשות דברים שמתאימים לנו. אנחנו חייבים שיהיה עתיד ירוק לישראל. ואני רק רוצה להדגיש במשפט אחרון את מה של לירון הראתה, שמדובר לא בתוכנית אחת, אנחנו לא פה, אנחנו כאילו זה דיון על רכס לבן, אבל אנחנו מדברים בעצם על כל השטחים הירוקים ממערב לירושלים, אנחנו מדברים על הנוף של ירושלים שאנשים מהללים לאורך מאות שנים, אנחנו מדובר במקום שמראה תחילת האנושות בירושלים. המקום שאפשר חקלאות קדומה, המקום שאפשר התיישבות. אנחנו חייבים לשמור עליהם, ולא לדבר רק על רכס לבן, לדבר גם על רכס לבן ב' ועל שלוחת הדסה, ועל מורדות אורה, ועל כל התוכניות, סיימתי. תודה רבה. ותמשיכי, את מקסימה, וזה ממש מעורר תקווה לשמוע אותך ככה מדברת גם על האקלים, כן, יש הרבה עבודה. חנן, שלום. שלום. כן, חריף. אני ראיתי אותך בכתבה וראיתי את הפעילות שאתה עושה. זה לא חנן. חנן, אני מבינה שאתה התגייסת למאבק הזה ואתה מגייס את הרבה מאוד צעירים, חבר'ה צעירים, יחד איתך. ואני באמת אשמח אם תחלק איתנו ככה את הגישה שלכם. אתה בן כמה אתה? אני בן 18. כן, אז ואני ראיתי בכתבה שהייתה ששודרה, שבעצם אתה שצומה באחד המעיינות שם, שמגיעים אליו, אפשר להגיד, כל עם ישראל. כל עם ישראל, וכן, אני אשמח לדבר על זה. אז קודם כל אני רוצה להודות לך, מיקי, שכינס את הוועדה הזו, ולכל מי שנוכח כאן בזום, שזה כרגע 90, שזה פשוט עצום. אנחנו עובדים יום ללילה, לוודא שאנחנו אומרים את הטענות שלנו בצורה נכונה, שהצדק איתנו, לקיים פגישות, והקיום של הפגישה הזו הוא משמעותי מאוד, על אף שזה לא
שכמובן הוועדה באמת שמגיעה להחלטה היא ביום חמישי, כל דיון, כל הזדמנות שיש לנו להראות את הנושא הזה הוא עצום. אז אני אציג את עצמי, אני חנן, אני בן 18, אני מדריך צעיר בסיירות של קק"ל, ויחד איתי והרבה הרבה הרבה בני נוער אחרים מכל תנועות הנוער בירושלים, אנחנו מבינים דבר אחד, אחד משמעי, אנחנו מבינים שמשבר האקלים פוקד אותנו ורק מתחזק. אני אישית, אני לא חוקר עצי יער. חנן, יש לנו תקלה איתך, אנחנו לא מצליחים לראות אותך, וכיוון שאתה דובר משתף. מה שחשוב זה מה שאני אומר. נכון, אתה יודע. אבל לחכות או להמשיך? תמשיך, תמשיך. בסדר גמור. אז אני לא חוקר עצי יער ולא... לא לומד בצורה אקדמית על הנושא הזה, אבל הייתי ביום למידה שלם על זה בפקולטה למדעי כדור הארץ באוניברסיטה העברית, והמדע חד וחלק, ברור ומובן מאליו, משבר האקלים התחיל, משבר האקלים התחזק, וכל ויתור על נכסים שיש לנו יושיר אותנו עוד יותר ועוד יותר חסרי אונים אל מול הדבר הזה. ישראל היא פגיעה. יהיה כל כך במצב הזה, ועוד לקרות את הענף שאנחנו יושבים עליו עוד קצת ועוד קצת יוביל אותנו למצב עוד יותר ועוד יותר קשה. אני רוצה שתחלק איתנו יותר באמת את ה... תראה, יש פה הרבה אנשים שמדברים על המדע ועל התכנון ועל כל הדברים האלה. אני אשמח לשמוע ממך קצת יותר, מה זה בשבילך? מה זה עושה, מה האזור הזה והמקומות האלה בשביל בני הנוער? בטח. אז קודם כל, כמו שאמרת, כל עם ישראל מגיע לפה. כל בני הנוער, כל תנועות הנוער מגיעים לפה עם החניכים, כל המשפחות, כולם, בכל גיל באמת הם מגיעים לפה. זה לא מקום לטיילים, זה לא מקום לאנשים שאוהבים לאכול אפר ולחרוש את השטח, זה מקום נופש. יכולים להיות פה ביום שישי 500 אנשים, וזה בלי שניזום שום דבר, זה בלי שנזמין אנשים, הם סתם מגיעים כי זה זמין, כי זה 10 דקות הליכה מהתחנת אוטובוס, כי זה 15 דקות נסיעה מהעיר, זה כלום, זה הנוף של ירושלים. בשבילי זה מקום שאני יכול לצאת מהעיר, בשבילי זה מקום מנוחה, ובשבילי זה הסיבה שלי לחיות בירושלים, כמו שאמרתי בכתבה, שזה המקום שהרבה אנשים נחשפו למאבק הזה, זה הנוף של ירושלים. אבל זה מה שזה גם... אתם שגם דואגים אליכם, כי חייבים שיהיו גם דירות לגור בהם בירושלים, כמובן. אנחנו באמת מתעמקים לתוך הנושא הזה, אנחנו מבינים שיש חסמים, אנחנו מבינים את הקושי, אבל כאילו, קטיעה של מקום שהוא כל כך ערכי, מכל הבחינות, בשביל פתרון זמני ומועט וקטן יחסית למגמה שאנחנו צריכים, הוא כזאת טעות עצומה. זה כל הקונספט הזה, אני הולך להיות יותר בוטה מכל מי שהיה לפניי. הקונספט הזה של קרקע משלימה הוא מחלה, מחלה בתוכנו, הוא דבר לא נכון, הוא פתרון זמני, זה חוסר ראייה לטווח הרחוק, זה דבר שאנחנו לא יכולים לאפשר לו לקרות, וזה דבר שהוריד את התנועות, הוריד את הרבה מהגופים הירוקים וגם את הסיעות למחקיים. להגיד להם, רגע, אם אתם עכשיו מתנגדים לבנייה בשטח פתוח, זה בעצם מסר שאתם לא רוצים בהתחדשות עירונית בירושלים, זה כזה מסר חותך, זה כזה מסר נורא, זה כל כך לא נכון. העידוד של קרקע משלימה, של שימוש בקונספט הזה, הולך להביא לפגיעה בהתחדשות עירונית, הוא הולך להוביל לפגיעה במדינת ישראל, זה דבר לא נכון, זה דבר שאנחנו חייבים להפסיק לדבר עליו, אנחנו חייבים להפסיק לעודד אותו. דיברתם בתחילת הוועדה על קרקע משלימה בפתח תקווה לבנייה בהתחדשות. עזבו את זה, זה לא נכון, זה לא מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים להתמודד עם הבעיות כמו שהם, לא לשים פלסטרים. אני מבין שיש קשיים וחסמים, אבל בנייה בשטחים פתוחים זאת לא אפשרות. קחו לדוגמה את אפולוניה, תושבי הרצליה, עכשיו ניצחו במאבק על אפולוניה, זה הולך להפך לגן לאומי.
תכף ומיד. הפגישה הבאה בנושא הזה זה לבדוק איך להפוך את זה לגן לאומי בצורה בטוחה. אני לא מבין למה לא ירושלים עושים גם דבר כזה. אנחנו אמורים להוביל, אנחנו אמורים להראות דוגמה לכל שאר הארץ, ואנחנו מפגרים מאחורה עם שטויות כמו קרקע משלימה, שזה בינוני להחריד, ועזבו בינוני, זה נורא. אני מתנצלת, אבל אנחנו באמת צריכים לעבור לדוברים הבאים. חבר הכנסת יצחק, בבקשה. כן. גם אתה הולך לי לוועדת הכספים? לא, אני הולך לוועדת הפשיעה. הפשיעה, נכון, יש היום על האלימות. שיהיה בהצלחה במאבק הזה. תודה, תודה רבה. כן, היינו בדברי הסיום שלך, חנן, רק תגיד לנו ככה את הסיכום שלך. הסיכום שלי. הסיכום שלי הוא שב-25/6 אנחנו הולכים להרים וואחד איבנט. אני מזמין את כל מי שנמצא בשיחת זום הזאת, כל מי שרואה את זה כרגע, להשתתף, להגיע ולהשמיע את הקול שלו נגד הבנייה הזאת. אנחנו הולכים להרים כאן תקדים לכל שאר המדינה, אנחנו הולכים לעצור את הבולדוזר הזה. ואין אנשים שמבינים את זה יותר טוב מבני הנוער, שקמים להתנגד לתוכנית רכס לבן בתוקף, ולא יפסיקו לחלום ולהיאבק עד השגת המטרה הצודקת. זהו. תודה רבה לך, חנן. תודה רבה. טוב, אנחנו עכשיו נפנה אל יניב גולדשטיין, יש לנו אותו? בזום? יניב? זה אתה? כן, אני. שומעים אותי? כן, כן, שומעים אותך. אתה נציג המנהל הקהילתי יובלים, נעמי פור הזכירה אותו בהתחלה, שזה בעצם פרויקט של התחדשות עירונית, נכון, בירושלים? האמת היא שלא. אני שככה הוצאתי, אני אגיד כזה דבר, כל ידעתי לפני שעה שאני הולך לדבר, ואני אשתדל לעשות את זה קוהרנטי, לא לחזור על דברים שנאמרו וכולי. אני בעצם, מבחינת הוועדה, עם שני קוראים. כובע אחד, אני תושב המקום, אני חי בבית שלי, רואים את המעיינות בלן לבן ואת כל העצים שהולכים עכשיו לכרות ולעקור. ואני גם איש נדל"ן שמכיר מקרוב גם את התחום, גם את החנופות, גם את המשמעויות. אני בעצם מכיר את הנושא משני הצדדים שלו, ומה שהייתי שמח להביא פה זה בעצם שני מצרים, אחד התכונות, ושניים כמישהו שקצת מכיר את החלופות של הדבר הזה. אז יש את החשיבות של המקום כתינו, אנחנו גוזרים היום, ואני רוצה להגיד כמה משפטים. עיר היא הרבה יותר ממרחב אורבני לגור בו. אנשים צריכים בתי ספר וגנים ומתנסים ומקולת, צריכים גם מקום מפלט מהמולה. זה חלק מאיכות החיים. לתלווים יש את הים, לירושלמים יש את היערות, ועל זה אנחנו, זה מה שנאמר, לפחות בירושלים, אוויר הרים תלול חיי. עכשיו, מי שגר במסוע, אני רוצה שני משפטים על עין לבן, כי מי שגר במסוע ורואה את לבן מהבית, אני רואה כל יום מקרוב את זכיית החמדה הזאת של הטבע שמתפרץ שם. את בעלי החיים הנדירים, עד שהעבירו את שור המסוע, היו לי צבעים מול הבית. היום אני יכול לראות רק את הפרשות שהם משאירים בשביל לדעת שהם היו פה, הכביש כמובן הרחיק אותם, אבל בעלי החיים הנדירים, העתים, יש פה מגוון עצום של תומח, יש את המעיינות שאני לא יודעת, אם יש ירושלמי שלא מכיר את זה, זה הזמן. אני רואה כל סוף שבוע, גם באמצע השבוע, אבל בסופי שבוע, אני רואה את הנוער במאות, לפעמים, אני לא רוצה להגיד אלפים, אבל מעל 1,000 נערים, תנועות נוער, כל המגוון יושבים שם, מנגנים ומשתכשכים במעיינות ונהנים מטבע האור שהוא איזושהי בריחה, איזשהו אסקייפ מהמולה של עיר, שזה חלק מאיכות החיים של כולנו. עכשיו, עד לא מזמן היינו חודשיים סגורים בבית, מסתכלים דרך החלון ומשוועים לצאת החוצה. התגעגענו לטבע. נדמה שהטבע בירושלים לא התגעגע לאדם. מה שמקודם בתקופה האחרונה, שזה בעצם חזרה של, אני לא רוצה לחזור לדברים שנאמרו, אבל תוכנית צו, כשכל כך התנגדנו אליה, עצרנו אותה, הדבר הזה הולך לחזור, וזה אבן הדומינו הראשונה. עכשיו, אני יודע שהגורמים הירוקים תמיד חשובים כמחבקי עצים וחונקי הפיתוח האורבני. זה לא המצב. לא תהיה ברירה, כשנגיע לשלב שאין ברירה,
צריך לבנות, וזה או לבנות על היערות, או לבנות באזור של הכותל, אז אני מבין. אבל אנחנו ממש לא שם. עכשיו, כשהיו את ועדות המחוזיות, באנו, אני הייתי בכל ישיבות הוועדה, דיברו שם הצעירים שכרגע שמעת כמותם, והמבוגרים, והמתכננים, דיברו, באמת, מנימי נפשם, כולם, ונתנו את כל הפתרונות, למה זה לא נכון כרגע לבוא, לקחת את הפקדון הזה של עין לבן, במקום אופציות אחרות שקיימות. ודיברו על 11,000 עצים בוגרים מכל המינים שהולכים להתפרד. דיברו על הבעלי חיים הנדירים, ודיברו על המעיינות שהולכים להתייבש, והעבירו חוות דעת מקצועיות שאומרות את זה. אני מבינה, הדברים האלה נאמרו, ובאמת עם כל הרגש, ואני חושבת שזה מגיע ונכנס ללב, אבל אתה מדבר שיש אופציות אחרות, אתה יכול להגיד לנו אותן? ודאי, אני אגיד לך ככה. עד שנת 2018, יש נתונים, עיריית ירושלים, סליחה על הביטוי הלא פוליטיקלי קורקט, דגרה על השמרים. מתוך 6,000 ומשהו בנייה של התחדשות, התחלות בנייה של התחדשות עירונית, 2% 202 היו בירושלים. כמה? 25%, 8%, 8% בירושלים, ובתל אביב זה 25%, ובערים אחרות זה היה 70% ומשהו. עיריית ירושלים דגרה על השמרים, ולא עשתה את זה, זה הפתרון הקל והנוח. שנה האחרונה, אני, בתור מישהו שהוא איש נדל"ן, אני מכיר לפחות 4 פרויקטים של התחדשות עירונית עם מגדלים של מעל 30 קומות ואלפי יחידות דיור רדיוס של פחות מקילומטר מאיפה שאני גר, אם זה בקוסטריק ובנורית, בצפון מסועה, עכשיו מורדות מסועה אושר פה פרויקט, יש גם ארנונה, פרויקט ענק שהולכים לעשות, גבעת המטוס שהפשירו, אני שמעתי כבר את אופר פרקוביץ', לא יודע אם תראי להגיד או לא, שכבר בא ואמר בתנועת התעוררות ירושלים, שברור עכשיו לכולם שהנה התחיל לזוז דבר. מה שלא קרה עד שנת 2018-19, עיריית ירושלים התחילה באמוק. וזה טוב שהיא עושה את זה, התחילה להזיז, ויש המון פרויקטים עם על... אתה יודע מה, זה מצטבר לעשרות אלפי יחידות דיור, שכבר נמצאים בשלבי תכנון מתקדמים. וכבר הופקדו. אז אני בא ואומר דבר נורא פשוט, מעולם לא נהרסה שכונה בשביל לבנות יער. הפקדון הזה של עין לבן הוא פקדון לדורות הבאים, כשלא תהיה ברירה נגיע גם אליו, אבל בינתיים זה חלק מאיכות החיים שלנו פה, ויש פתרונות אחרים. אני לא בטוח שבוועדה הזאת אפשר לפתוח את הכל, אבל אין בעיה, בואי נפתח. שישבנו בוועדה המחוזית לפני שנה, ואז עידנה לפני שנה, כל מה שכרגע סיפרתי לכם, לא היה. לא היה. ברגע יש, אני מכיר באופן אישי, סדר גודל של, אני לא יודע מה, זה מצטבר ל-15 או 20. כל הפרויקטים האלה שאתה... שהופקדו לביצוע. רק שנייה, כל הפרויקטים האלה שאתה מספר עליה, של התחדשות עירונית, אחד מהם הוא פרויקט שבעצם הקרקע המשלימה שלו זה רכס לבן? אז אני אגיד לך כזה דבר. למיטב ידיעתי, ואני בדקתי את הדבר, שום מקום בתוך התוכניות האלה לא רשום שאין לבן הוא הקרקע משלימה לדבר הזה. זו אמירה שהיא נכונה להגיד אותה, זו אמירה שמשתמשים בה הרבה. אני אגיד לך גם עוד משהו מפרספקטיבה של איש נדל"ן. ירושלים זה לא בית שאן. בבית שאן אין התחדשות עירונית, כי בבית שאן המחיר למטר זה 5,000 שקל לדירה. בירושלים המחיר למטר לדירה שנמכרת באזורים האלה זה 30,000 שקל. מה שיבנה, מה שמתוכנן להיבנות בעין לבן בצורה שקרקע משלימה, יתמחר פה, זה לא דיור לזוגות צעירים ולא שום דבר כזה, וזה גם לא משהו שאת יודעת, לבוא ולהפריט 11,000 עצים ולהגיד די יהיה תשלום לקבלנים במקום שהממשלה תכניס יד לכיס ותעזור קצת לפתח את השכונות, זה הדבר הכי מעוות שיש. זה הכי מעוות שיש מכיוון ש... באותה מידה יכלו לבוא ולהגיד אנחנו מפריטים את העיר העתיקה כדי שיהיה כסף לשלם דבר כזה או אחר. זה חובה של המדינה לדאוג לחיזוק השכונות. העיר בתוך ירושלים צריכה לבוא ולטפל גם באיכות חיים של השכונות הנחשלות. עכשיו, לטפל בזה זה חובה של הממשלה. אם לממשלה חסר מזומנים, הפתרון זה לא ללכת ולעקור את העצים, למכור אותם לקבלנים,
ומזה לעשות כסף לאזרחים של הממשלה. לממשלה יש מחויבויות כלפי האזרחים שלה, לתת להם גם איכות חיים, ולא לגוע בדברים שהם פתדון לדורות הבאים. בהחלט. זה בא להפוך את אין לבן לסג מזומנים. אין סיבה. ובירושלים, מחירי הדיור הם כאלה יקרים, שאפשר למצוא את הפתרונות. יאשרו עוד קומה, אישרו 31, שיאשרו 32. הקו הרקיע של ירושלים מזמן לא קדוש. עד לפני 25 שנים לא בנו מעל 4 קומות למעט הולילה. היום, תסתכלי ימין, השמאל, הכל מגדלים, ואני אומר לך כבר, 4-5 פרויקטים בפח, בפחות מקילומטר מאיפה שאני נמצא שזה לבן, כבר אושרו להפקדה והודיעו שמתקדמים איתם. תודה רבה, תודה. הערת בהחלט כמה נקודות חשובות ומעניינות, אנחנו נסתפק בדברים האלה, תודה. ואני רוצה קצת להסתכל מזווית אחרת ונוספת על התרומה של הטבע לבריאות. לא מדברים הרבה, אנחנו גם, אני גם הגשתי הצעת חוק שמחייבת תסקירי השפעה של הסביבה, של דברים על הבריאות, לא רק על הסביבה. מאיה נגב איתנו? כן, היי. אוקיי. מאיה נגב, שלום לך. את מייצגת את רופאי בריאות הציבור, ומאירה את הזווית הזאת שבדרך כלל לא מדברים עליה. תודה רבה על ההזמנה, כבוד היושב ראש, חברי כנסת מכובדים, ומעל 90 משתתפים חשובים בדיון הזה. אנחנו מטעם איגוד רופאי בריאות הציבור באמת רוצים להאיר את התרומה של הטבע לבריאות. מחקרים רבים בכל העולם וגם בישראל מראים שחשיפה לטבע מפחיתה תחלואה ותמותה. מי שגר קרוב יותר לטבע, יש לו פחות סיכוי למחלות לב, פחות סיכוי לתינוקות במשקל לידה נמוך, מי שלא יודע, תינוק שנולד במשקל לידה נמוך זה סיכון לכל החיים, פחות סיכון לסכרת, להשמנת יתר, והרבה פחות סיכון לחרדה ודיכאון. אני רוצה להזכיר שעל פי ארגון הבריאות העולמי, בריאות היא מצב של רווחה פיזית, נפשית וחברתית, ולא רק היעדר מחלה. טבע תורם לבריאות בכל ההיבטים האלה. הדבר הזה הוא נכון במיוחד בקרב אוכלוסיות מעוטות יכולת, שהן חלק מהאוכלוסיות שגרות בשכונות שסמוכות לרכס לבן. כל מי שהיה ברכס לבן מכיר את נוף השיכונים שנשקף מהרכס, וגם מבין שמהשיכונים האלה נשקף הנוף של הטבע לאוכלוסיות האלה. מחקרים בעולם מראים שככל שאוכלוסייה בעיר ענייה יותר, ככה ההשפעה של הטבע על הבריאות שלה היא מליטיבה יותר. וחשוב לנו לזכור את זה כשאנחנו מדברים על רכס לבן. אותו דבר בקרב ילדים ונוער, טבע הוכח כתורם להתפתחות קוגניטיבית, כמפחית היפראקטיביות ומגדיל ריכוז בילדים עם ADHD. אנחנו יודעים כמה ילדים היום סובלים מהפרעות קשב וריכוז. וכל זה בכל האוכלוסיות, וככל שהאוכלוסייה יותר ענייה, המנגנון הזה פועל בצורה יותר משמעותית. יכול להיות שזה בגלל שאוכלוסיות מעוטות יכולת, יש פחות דרכים להיטיב עם הבריאות ואיכות החיים שלהם, ויש פה כל מיני מנגנונים אפשריים, אבל זאת העובדה. בנוסף, עצים תורמים להפחתה של זיהומים סביבתיים, כמו בוועדה החשובה של הפנים והגנת הסביבה, ועצים מפחיתים זיהום אוויר, הם מפחיתים רעש, אחד הזיהומים הפוגעים ביותר בבריאות בעיר, והם מפחיתים טמפרטורה גבוהה בקיץ, שצפויה לעלות בהקשר של שינוי אקלים. אז אנחנו באמת מברכים את יושב ראש הוועדה על הצעת החוק בעניין תסקיר השפעה לבריאות. אנחנו רוצים להזכיר שתסקיר השפעה לבריאות זה כלי שלא קיים בישראל. כבר נעשו ניסיונות חקיקה בעבר שלא צלחו, ועדיין לא נערך אף תסקיר כזה בישראל. זה תסקיר שמסתכל על ההשפעות הרחבות על בריאות האוכלוסייה, בריאות פיזית, נפשית וחברתית, של כל האוכלוסייה שתהיה מושפעת מהתוכנית. גם התושבים החדשים, גם התושבים בשכונות הסמוכות שנהנים מהשטחים הפתוחים בקרבת הבית, ובמשבר הקורונה שפקד אותנו ראינו כמה החשיבות של מה שנמצא לנו בקרבת הבית היא משמעותית לבריאות. Yeah. וגם של כל העיר, כולל מרכז העיר ואולי החלשות שלה ובכלל של המדינה. זאת אומרת, ההשפעות על הבריאות פה הן במגוון רבדים, היקפים ואוכלוסיות. אז תודה,
מאיה, שהבהרת לנו את הנושא, אני מתנצלת שאני קוטעת אותך, אבל באמת אנחנו חייבים גם לעבור לדוברים הבאים, וגם לתת לרשויות התכנון את האפשרות להגיב על הדברים שנאמרים כאן על ידי כל התושבים והנציגים של מי שדואג לסביבה ולבריאות. אז תודה רבה לך, מאיה. תודה, אני אשמח לעזור בהמשך. תודה. רון חביליו, אור משה, הקואליציה לשמירה על הרי ירושלים, איתנו? כן, כן, אני אהלן, כן, אני נתתי לרון לדבר, רון הוא מדבר. יופי, רון, איפה רון? ויליו, אני מבינה שיש לכם מצגת, אבל אנחנו כבר ראינו, אני חושבת מקודם, על ידי נציגי החברה להגנת הסביבה, בדיוק את האזור, את התוכניות, אם יש לך רק משהו שאתה יכול להוסיף למה שנאמר כבר עד עכשיו, אז אנחנו נשמח. תחילה אני רוצה רק הערה קטנה לגבי הנושא של קרקע משלימה והתחדשות עירונית. אני הייתי, אני חבר ועדה פיזית של מנהל קהילת יובלים, הייתי יושב ראש הוועדה הפיזית למנהל כמה שנים וגם חבר ההנהלה. יובלים, יובלים זאת ה... מנהל קהילת יובלים זה קריית היובל, ממה ועד הניכר לכל לב. הבנתי, אוקיי. עכשיו, יש טעות בכל הנושא הזה של קרקע משלימה. זאת עבודה בעיניים ואין בכלל ספק. קרקע משלימה לא מופיעה באף אחת מהתוכניות שמתקדמות היום, ויש עשרות של תוכניות שמתקדמות היום בהתחדשות עירונית. הרשויות, עיריית ירושלים והגופים השונים, הם בעצמם כבר לא יודעים איך לנהל את זה מרוב תוכניות שמגיעות אליהם. אני לא אגזים ואומר שרק בקריית יובל יש קרוב ל-10,000 יחידות דיור. מה שאתה אומר, יש תוכניות של התחדשות עירונית שלא נזקקות לקרקע משלימה ומספיק רווחיות בלי קרקע משלימה ומתקדמות בלי זה. נכון. עכשיו, אני רוצה לומר יותר מזה. יש תוכניות שתקועות בגלל שרשות מקרקעי ישראל מסרבת לתת קרקע משלימה בתוך הקו הכחול של התוכנית, לא ללכת לרכס לבן. ניקח לדוגמה את פרויקט פינוי-בינוי ברחוב קלנר. על 7 דונם, יש שם דונם אחד של רשות מקרקעי ישראל, והדונם הזה, בשביל לתת אותו, הם דורשים 60 יחידות דיור. מתן כסף. הם לא מוכנים לתת את זה. שזה הורס את הפרויקט, שזה מקשה על הפרויקט. אותו דבר באוסמנגר וגם במקומות אחרים. אם רוצים קרקע משלימה, שכל מכרז שהם מוציאים, שיהיה בו קרקע משלימה. כל מקום שרצוי לבנות. זה דבר אחד. דבר שני אני רוצה לומר לגבי זה. הבנייה ברכס לבן פוגעת בהתחדשות העירונית. בגלל שהיא מציפה את השוק בכמות גדולה של יחידות דיור, שמורידות את הכדאיות לביצוע התחדשות עירונית. שמאי בתוכנית קלנר אמר את זה במפורש. הוא אמר, אני חייב להעריך את המחיר של הדירות שימכרו נמוך בהרבה בגלל ההצפה שיש בשוק. מה זאת אומרת להניח את המחיר של הדירות שימכרו? זה אומר שצריך יותר דירות בשביל לאפשר את הפרויקט. זאת אומרת שבמקום 2.5, שזה סביר, או 3 יחידות לכל יחידה שעושים, מגיעים ל-4, 4.5 ו-5. הרבה מאוד מהפרויקטים מתחדשות עירונית נמצאים בדרום מערב העיר, עם נוף מדהים להרי ירושלים ומעל עין כרם. ערך הקרקע שם גבוה מאוד אם ידעו לקדם פרויקטים באיכות טובה. זה לגבי הנושא הזה. אני גם אומר במרכאות שישנם גם עודף ביקוש, עודף היצע במקומות מסוימים בעיר. ברחוב ברעם, באזור של ארנונה, יש קבלנים שבנו ולא מצליחים למכור את הדירות שלהם. ויש עשרות דירות שאנשים שקנו וכבר מוציאים אותם למכירה בשוק ביד שתיים. עכשיו, אבל אני רציתי, העיקר שרציתי להגיד, הייתי שמח כן להראות את המצגת, זה צילומים מאוד יפים.
אני בטוחה, אבל אנחנו לא נספיק. אני חושבת שזה דברים שלא ראיתם. אני רק נמצאים באתר באתר שלנו, של הוועדה, וכל מי שירצה לראות ויצפה בשידור הזה של הדיון אחר כך יוכל לראות את המצגת הזאת. טוב, אז אני כן רוצה, רק אם אפשר, לומר, לומר דבר כזה. תראי, השטחים האלה, אני פשוט חוקר את זה כבר הרבה שנים, הם חלק מהרצועה החקלאית הקדומה של ירושלים. זה יש המון המון אתרים ארכיאולוגיים, יש המון שומרות, יש גיטות, יש מערות קבורה, כל זה גם צמוד לעין לבן וגם בכל השטח הזה, במיוחד מסובב הדסה. כן. עכשיו, הנוף הזה, שגם ארכיאולוגים לאחרונה, בשנים האחרונות, הראו שהמהפכה החקלאית החלה בכל המזרח התיכון הדרומי, בדיוק באזור הזה. במקרה הזה, זה מצאו את זה במוצא ובבית זית. והעיר היישוב הגדול ביותר מהתקופה הניאוליטית נמצא ליד בית זית. זאת אומרת שברור היום שההתיישבות בעמקים האלה, ברצועה החקלאית הזו, קדמו להקמתה של ירושלים, וכשירושלים קמה והפכה להיות העיר המרכזית בארץ, השטחים האלה הפכו להיות הגב החקלאי של העיר, ולכן הם חלק אינטגרלי. ישנם, ואני רוצה לומר את זה לחבר הוועדה הנכבד מר פינדרוס, ישנם שלושה אזורים שחייבים להישאר לשימור בירושלים. זה האגן הקדוש עם העיר העתיקה, זאת העיר ההיסטורית שנבנתה עד 48 ושעוד שמורה, במקומות שהיא שמורה, וזה הרי ירושלים, זה כל האזור שמליפתא, דרך עין כרם ועד נחל רפאים. כל השאר, כל העיר שנבנתה מ-1948 ואילך, ברובה נבנתה באיכות נמוכה ובצפיפות מאוד נמוכה. כלומר, רוב העיר... אני מתנצלת, באמת, אני מתנצלת, אתה אמרת דברים באמת מרתקים וחשובים מאוד, אבל אנחנו נסתפק בדברים האלה, והמצגת תהיה באתר שלנו, של הוועדה, ותודה רבה לך. אני מבקשת עכשיו לצרף אלינו את עינת גנון, מי שעומדת, עינת גנון, בראש ההתחדשות, מה? הייתי רוצה לדבר. אני לא יודעת מי זה, אבל אני מתנצלת, יש לנו, מה? אני מתנצלת אבל לא נוכל, אני צריכה להכניס את הסיסמה. טוב, אנחנו בואי ננסה את זה תוך כדי. אני רוצה עכשיו, אחרי ששמענו את התושבים וברור לנו הצורך לשמור על האיזון העדין בין צורכי הבנייה לשמירה על השטחים פתוחים, אני באמת רוצה להבין האם הוצאו כל האפשרויות האחרות שנבנו כבר, כל שאר התוכניות שאושרו, שהדבר באמת נחוץ. איתנו מר אמנון ארבל, סגן מנהל אגף תכנון בעיריית ירושלים. אמנון? מר אמנון ארבל? מי זה? מי אדוני? זה חן פרנקל? אז אולי נתחיל איתו? אוקיי. חן פרנקל, שומע אותנו? כן. גם שומעים אותך, מצוין. אתה בעצם נציג מנהל התכנון, נכון? סגן מנהלת מחוז ירושלים? כן. היית איתנו מההתחלה? כמובן. יופי. אז אנחנו נשמח שתגיב על הדברים ששמענו כאן היום. אז לצערי, אני חושב שכמו שהרוב הדוברים ציינו, התוכנית למעשה אושרה לפני קרוב לשנה בוועדה המחוזית. ביום חמישי אמורה לידון בוועדת ערר. רוב הטענות, כל הדברים שנשמעו, הם למעשה טענות מהותיות בערר. ערר זה הליך מול משפטי, ולכן אנחנו מעדיפים לא להיכנס עכשיו ולהגיב לתקופת של דברים. אנחנו מתייחס לדברים שאמרו, ועדת ערר, אם תוצאו לעשות אחר כך דיון המשך, אנחנו נשמח להשתתף פה, כמובן אחרי שהערר מסתיים. רגע, שנייה. אז כאילו אתה לא רוצה להגיד בגלל שזה יש עכשיו דיון בערר, אז אתה לא רוצה להתייחס לדבר הזה? ערר זה תהליך שהוא למעשה תהליך מעין שיפוטי. כל הדברים שנאמרו זה טענות כבדות משקל שאנחנו התייחסנו אליהם בתשובה שלנו לערר. אני לא חושב שזה נכון שעכשיו אני למעשה
יקדים ויציג את העמדה של מינהל התכנון לפני שוועדת ערר שמע את זה, זה גם צריך לכבד. אני חושב שאתה צריך להציג את העמדה של מינהל התכנון לגבי הפרויקט הזה, אבל יש פה דברים עקרוניים שהועלו כאן, בהיבט של התכנון של העיר, שבהיבט של התיעדוף, בהיבט של איך אתם מקדמים איזה פרויקט לפני פרויקט אחר, האם מוצאו כל האפשרויות האחרות. אני מבקשת אותך לדבר ברמה העקרונית, אתה לא חייב לדבר על הספציפיקה, על הפרויקט הזה. גברתי, אני באמת, אני מבין את הבקשה, אבל לצערי כל הדברים שנשמעו הם למעשה טענות שזה מהות הערר של רכס לבן. פה למעשה ידיי כפולות, אני לא רוצה להגיע למצב שאני פוגע במתנגדים ולמעשה נותן את התשובות שהם אמורים לקבל בפני ועדה, כבר עכשיו בפני ועדה פנים. באמת למרות הרצון העז שלי להשתתף והדיון המאוד מעניין בקורא, אני נאלץ להסתפק בעמדה יפשושית, משהו הזאת, אבל לצערי אני לא יכול לתת את זה. הבנתי. טוב, אז אני מקווה שהדברים ששמעת אותם ובאמת הם יותר מנשמעו רק בסאונד. הצלחנו לחדש את הקשר עם עינת? מה? אמנון רק שומע אותנו? אמנון ארבל, סגן מנהל אגף התכנון בעיריית ירושלים, שומע אותנו? אין ספק שהדיון הזה היום בגלל באמת הביקוש הרב ל... להיות חלק ממנו יוצר פה אתגר על מי שמתפעל את הזום, אנחנו מבינים ו... שלום, שומעים אותי? זה אמנון ארבל? כן, יופי, שומעים אותך. שמי אמנון ארבל, אני סגן מנהל אגף התכנון בעיריית ירושלים. אני חושב שהדיון פה למעשה הוא דיון לא בשחור ולבן כמו שהציגו חלק מהאנשים שדיברו, כל הדוברים הראשונים, אלא שאלה של איזון ופרופורציות. אמרו פה הרבה מאוד דברים מבחינת נקרא לזה המתנגדים או אלה שדיברו והגישו גם מתנגדות במסגרת הוועדות וגם אפילו ביום חמישי בוועדה, אבל בסופו של דבר צריך לזכור שיש תפקיד גם לנו קריית ירושלים, ואני מצליק בקריית ירושלים, וגם למוסדות התכנון גם לדאוג לנושא של כמות יחידות דיור בירושלים. שנראו פה הרבה מאוד דברים לגבי דברים מאוד, מאוד חד משמעיים, כמו שבנייה בשטחים פתוחים היא לא אפשרות, ושהנושא של קרקע משלימה היא לא נאמר גם שיש אופציות אחרות שעדיין לא מוצאו, אפילו שמעתי את אחד מהאנשים שאי אפשר להגדיר אותו אתה יודע, בהחלט בן אדם ירוק, שאמר בסוף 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 אם לא תהיה ברירה אז לא תהיה ברירה, אבל כרגע יש ברירה. והשאלה אם אתם עשיתם את כל האפשרויות, ולמה דווקא קרקע משלימה צריכה להיות במקום שהוא בעל ערך כל כך גדול מבחינת טבע וסביבה? הייתי מגיע לזה לבד אם הייתי תהיה מאשרת לי, אבל אני אומר שהנושא הוא כמו שאמרתי, הוא לא כך פשוט כמו שהציג אותו, והחיים הרבה יותר מוכרים ממה שמוצג, ויש גם יעדים ומטרות גם לגופי התכנון וגם לעיריית ירושלים. התוכנית קודמה, התחילה בתחילת הדרך בתמיכה של עיריית ירושלים, ואחד התנאים שהציב, זה היה עוד ראש העיר הקודם אמנם, אבל גם ראש העיר הנוכחי תומך בתוכנית כמובן, היה שני נושאים מרכזיים, אחד זה הנושא של ביטול הגבעה המערבית וניצול יותר טוב של השטח כדי לפגוע פחות בשטחים הפתוחים, והנושא השני היה קרקע משלימה שאנחנו חושבים שהוא כן נושא שהוא ראוי, לא רק אנחנו, גם הממשלה מן הסתם וכל מי שחוקק את הנושא הזה של קרקע משלימה, ראיתי שישמעו גם את משרד השיכון בעניין הזה. אני אתחיל דווקא במשהו שאולי נשמע כאילו לא ברור גם לנו. אין מחלוקת לעיריית ירושלים, אני חושב שגם לוועדות התכנון, שהנושא של שטחים פתוחים הוא נכס עירוני והוא נושא שהוא מאוד חשוב, ואף אחד לא מזלזל בכל הנושאים האלה. ומי שהיה בדיונים, והיו הרבה מאוד דיונים בתקופת הזאת בימים שלמים במסגרת הוועדות, גם עבודה מקומית וגם עבודה מחוזית, היה יכול להתרשם שהנושא נבדק מכל הכיוונים בחוות דעת מקצועיות של כל הגופים המקצועיים, שגם בצד משרד השיכון שיזם את התוכנית וגם הנציגים של העירייה ושל הוועדה המחוזית, וכל הטענות נבדקו וקיבלו תשובות כמו שנאמר לפני זה. אף אחד לא חושב, ואני חושב שאף אחד מאיתנו לא חושב, שאין מחיר לפגיעה בשטחים פתוחים. כמובן שיש פגיעה בשטחים פתוחים, ויכול להיות שהיינו מעדיפים לא לפגוע בכלל בשטחים פתוחים, אבל מה לעשות, חלק מהמענה של תוספת יחידות דיור זה גם נושא של בנייה בשטחים פתוחים. השאלה זה האיזון. אז הציגו מקודם החברה להגנת הטבע, כל האיומים של הרעיון לגן לאומי מסביב להרי ירושלים, כל מערב ירושלים, זה נושא שעדיין לא קיים, אבל אני כן רוצה להגיד שמתוך המפה והמצגת שיראו, הרבה מאוד שטחים הם שטחים שהם שמורים היום.
בין אם תוכניות שקודמו את דרך ירושלים, פארק מטרופולין סובב ירושלים מכיוון מערב, או תוכניות אחרות של יערות, שמורות טבע וכו'. זאת אומרת, אין פה איזשהו איום שבא לחסל, כמו שמנסים להציג פה, את כל השטחים הפתוחים שיש במערב ירושלים, ממש לא, גם מריה לא סבורה שזה נכון. ולכן השאלה בסופו של דבר, כמו שאמרתי, זה הנושא של האיזון. ונעשה במסגרת התוכנית הרבה מאוד עבודה שאני לא מכיר בשום תוכנית ב-20 שנה שנעבד בתחום התכנון בנושא הזה של סקר טבע עירוני ונושא של המעיינות ועבודות שלא נעשו בשום תוכנית שאני מכיר אפילו לא בארץ ברמת הפרטים שירדו עליהם. אז זה לגבי האיזון. לגבי החלופות והרבה דיברו עליהם, גם בנושא הזה נאמרו פה כמה דברים או הרבה מאוד דברים שהם לא מדויקים או לא נכונים. הנושא של קרקע משלימה, קודם כל, זה לא משהו שהמציאה עיריית ירושלים, זה משהו שכרגע קיים בכל הארץ, וקיים בהסכם הגג עם הרבה מאוד עיריות, ואנחנו חושבים שזו חלופה בהחלט ראויה, ובניגוד למה שנאמר שזה פוגע בהתחדשות עירונית, אנחנו חושבים שזה בהחלט תורם להתחדשות עירונית. נאמר פה עוד דבר, שלפני שנה היה מצב אחר לגמרי בעיר, והרבה מאוד תוכניות שידענו עליהן, אז גם זה לא מדויק. זה נכון שהיום הדגש בעיריית ירושלים ומוסדות התכנון להתחדשות עירונית, נעשים מאמצים כבירים בנושא הזה בעיר ירושלים, ובחמש שנים האחרונות אושרו היקפים מאוד מאוד גדולים של יחידות דיור ושל תוכניות בעיר ירושלים, בנושאים שגם אנחנו לא חשבנו שלפני חמש שנים שנגיע לכאלה גבוהים וצפויים, כמו שנאמר פה על ידי חלק מהדוברים. יחד עם זה, גם זה בניגוד למה שנאמר, יש כמה תוכניות שמקודמות בעיר ירושלים, על ידי חלקם על ידי עיריית ירושלים, באמצעות הרשות להתחדשות עירונית בירושלים, שכוללות קרקע משלימה. אז לזה, מי שאמר שאין קרקע משלימה ותוכניות שלא ידועות, אז בהחלט יש תוכניות שמבוססות על קרקע משלימה, באזורים שהם אזורים קשים מאוד, שסלולו בשכונות האלה כאזורים אדומים, כמו שנאמר פה על ידי אחד הדוברים, שמצריכים קרקע משלימה, תוכנית מאוד גדולה שאושרה רק לפני כחודש במועצה הארצית, בחוב בנורית, ותוכנית שמקודמת בחוב שטרן, ומי שעושה את הספירה, ואנחנו עושים את הספירות על כמה יחידות דיור כבר יש לנו בקרקע משלימה, אנחנו כבר עברנו את 2500 שאנחנו צריכים. ולכן מי שחושב שאין פה שימוש או אין צורך בשטחים האלה, זה לא נכון. אנחנו כבר, מבחינת התוכניות שיש בירושלים ומקודמות, זה תוכניות ממש, תוכניות מעשיות, לא משהו על הנייר. אנחנו כבר הגענו למספרים של קרקע משלימה, ואנחנו צריכים ונסים כל הזמן להגדיל את המספר כדי לתת מענה. בנוסף לטענה שהייתה... כלי כלכלי אחר שיכול לקדם התחדשות עירונית בלי לפגוע בשטחים פתוחים? אני אומר, הנושא של לא לפגוע בשטחים פתוחים הוא נושא הרבה יותר מורכב מכן או לא. חלק מהפתרונות שיש לצורך תוספת יחידות דיור בכל עיר, גם בירושלים, ואני מסכים שבירושלים המורכבות היא הרבה יותר גדולה, היא גם פגיעה מסוימת בשטחים פתוחים. אמרתי, הדגש בירושלים, ויש מעט מאוד תוכניות ברגע חדשות בירושלים. אני שואל אותה, אם ניציתם את כל האפשרויות האחרות, ואתה יכול להגיד היום בצורה הכי ברורה לתושבי ירושלים, שאתה עשית הכל, פתחת את כל התוכניות, בדקת את כל המקומות שבהם אתה יכול לפצות את הקרקע המשלימה הזאת, ורק האופציה האחרונה שנשארה לך זה לבנות על רכס הר לבן. אתה יכול להגיד להם את זה? תעשית את זה? אני חושב שאנחנו עשינו את זה וגם אמרנו את זה, גם הוועדה המקומית בהחלטה שלה וגם הוועדה המחוזית התייחסו בדיוק לנושא הזה של כמות היחידות דיור, הנושא של עתודות הקרקע, ואני חושב שבלב שלם אנחנו יכולים להגיד שאנחנו צריכים את השטח הזה גם עבור הקרקע המשלימה כדי לתרום להתחדשות. רגע, עכשיו זה הדבר היחיד שיאפשר את המשך ההתחדשות העירונית, זה רק הפרויקט הזה ברכס לבן? אני שואלת. קודם כל התשובה היא לא. אם מישהו היה נותן לצורך העניין או מעביר חוק שבמקום קרקע משלימה המדינה תיתן כסף, כנראה שזה היה תחליף הולם, כנראה זה לא קיים. וזה אולי לפתחיכם לצורך העניין. זה לא עניין של הדרך, הפתרון האחרון. חלק מהמענה שיש בתוספת יחידות דיור בירושלים זה גם הנושא של שטחים פתוחים, במקרה הזה רכס לבן. בבדיקה שאנחנו עשינו בשנים האחרונות, אנחנו עושים את זה בערך כל שנה או שנתיים, את בדיקת עתודות הקרקע. מתקדמות וכמה תוכניות יש לנו וסופרים את זה כל הזמן, לא רק החברה להגנת הטבע, גם אנחנו וגם המחוז וגם משרד השיכון, אנחנו יכולים להגיד בלב שלם, ואמרנו את זה בהחלטות, שכרגע לצורך העניין אנחנו סבורים שנכון לקדם את התוכנית למרות הפגיעה שיש בשטחים פתוחים, ואנחנו לא מזלזלים בפגיעה הזאת. טוב, אני חייבת להודות שממה ש... יש פה, אני מתקשה קצת להבין את, באמת את הספירה בין הדברים שהוצגו לידי אנשים שנראה לי ש... בקיאים, אני מודה שאני לא מספיק בקיאה בתוכניות הבנייה של ירושלים,
אבל זה משהו שצריך בהחלט לשאול איך יש סתירה כל כך גדולה בין הדברים שאנשים שדיברו כאן קודם מציגים על פרויקטים שהם יודעים, על דברים שמתקדמים, על דירות שלא מצליחים למכור, ועל ההתעקשות שלכם דווקא לקדם פרויקט כזה שמכל מה שאנחנו מבינים יש לו מחיר, יש לו מחיר סביבתי שאני חושבת אין תחליף, באמת אין עוד הרי ירושלים, אין, זה המקום היחיד שיש, ואני באמת תוהה אם אתם עשיתם הכל ובדקתם הכל ודוחים את זה, באמת שמיציתם את כל האפשרויות האחרות עד שזה אומר או לבנות בכותל או לבנות שם, ואתם אמרתם אוקיי, אז נבנה שם. אני באמת תוהה, אבל... אני חייב להגיד, את מציגה את זה בצורה נורא ברורה, כאילו האנשים שדיברו מקודם הם הנכונים והצודקים והמבינים, ופה אין אנשי מקצוע ואין אנשים שאכפת להם ירושלים. אגב, אני גם תושב ירושלים, גם לי יש שני ילדים בני 20 פלוס שהולכים למעיינות, ואני רוצה שהם ימשיכו גם לגור בירושלים. אז זה לא כזה פשוט כמו שמציגים את זה, הנושא הרבה יותר מורכב ממה שמוצג פה, והתשובה לדעתי כן, נתנו לזה תשובות מאוד ברורות גם במסגרת הדיונים בוועדה המקומית וגם בוועדה המחוזית, וכמובן שלא היה מחלוקות גם לא לזה. עדיין צריך להזכיר, ביום חמישי יש דיון במועצה הארצית שלאור הערים שהוגשו, ויכול להיות שהם יחשבו אחרת, יכול להיות שלא, כמו שאמר חן, אבל בסופו של דבר, הליך התכנוני, אני חושב שאף אחד פה לא זה במתנגדים, היה פה דיונים מאוד מאוד משמעותיים ורציניים ומעמיקים, והתקבלו תשובות להרבה מאוד מהנושאים שעלו. כנראה שלהסכמה לא נגיע, נכון? אבל בשביל זה יש ועדות תכנון שצריך לקבל גם החלטות. נכון. אוקיי, תודה רבה לך, אמנון ארבל, גם מנהל אגף התכנון בעיריית ירושלים. נסי לקרב את המיקרופון של האוזניות שלך לפה. אתה... לא, איזה בעיה אצלך בחדר כנראה. בואי תנסי לתת לנו את הדברים בקצרה. שלום לכולם. אני חייבת לומר, אמרה פה קודם מאיה מהנציגים הצעירים שדיברה בצורה כל כך משכנעת והיא סיימה את דבריה בכך שהיא רוצה שיהיה עתיד ירוק למדינת ישראל. אז אני חייבת לומר מנקודת המבט שלי שאני מאוד מקווה שיהיה עתיד ורוד לתושבי רחוב הנורית בעיר גנים, שבלעדי הקרקע ברכס לבן יהיה להם עתיד שחור, לא עתיד ורוד. אני מזמינה מאוד את כל מי שמתכוון להשתתף בהפגנה וללכת לרחוץ במעיינות, במעיין לבן, אחרי שהוא עולה מהמעיין, לעלות ולעשות סיבוב ברחוב הנורית ולראות באיזה תנאים האנשים גרים שם בבתים שהם לא ממוגנים, הם ברעידת אדמה הכי קלה יכולים להתמוטט, וגם להם מגיע פתרון. בעצם הפתרון של רכס, של הבנייה ברכס לבן, זאת הקרקע המשלימה של הפרויקט ברחוב הנורית? כן, חד משמעית. בלי זה הפרויקט הזה לא יקרה. אני חייבת לומר שאנחנו... פיצוי אחר, אם היה פיצוי כספי, אני אשמח לדעות שיהיה מקור כספי, אבל אין מקור כספי. הכסף צריך לבוא מאיפשהו, ואגב הרבה מאוד מהכספים שמדינת ישראל מוציאה באים בצורה כזו או אחרת משיווקי קרקע. אז בסופו של דבר אין לנו איזה כיס עמוק שממנו אפשר להביא תקציבים. וחשוב להבין שאנחנו עושים את כל המאמצים בהתחדשות עירונית לקדם פרויקטים שלא נדרשים לקרקע משלימה. גם אנחנו מעדיפים פרויקט שיכול לשאת את עצמו ולא מצריך שום תהליכים מורכבים של חיבור לקרקע משלימה. אבל במקרה הזה, ברחוב הנורית, כבר היום במצב הקיים הצפיפות מאוד מאוד גבוהה. אנחנו מכינים תוכנית ברחוב הנורית, מקדמים אותה בימים אלה, והאישור של התוכנית הזו כמובן שגם בתוך המתחם עצמו מוסיפים עוד היקפי בנייה משמעותיים, ואני מאוד הופתעתי לשמוע קודם את נציג המינהל הקהילתי שמתנגד לתהליך הזה, כי אנחנו פועלים בשיתוף עם המינהל הקהילתי, שכל הזמן בא תומך. את השיתוף תדברו ביחד, תבין התנגדות שלו, אם אתם עובדים ביחד. אז אנחנו עובדים עם נציגים אחרים, אני מאוד לשמוע את דבריו.
כי תושבי השכונה באים ואומרים שמצופפים להם את השכונה, והם היו מעדיפים שנבנה בתוך השכונה כמה שפחות וכמה שיותר בקרקע משלימה. אז קצת הופתענו לשמוע את הדברים, ועד שעד בפתיחת דברים, אין אפשרות למקם את הקרקע המשלימה ביישוב אחר, אז נכון להיום אין אפשרות כזו, ויש לכל יישוב... אין אפשרות חוקית. לפי החלטות מועצת מקרקעי ישראל, אין אפשרות כזו. אנחנו, תודה רבה עינת, נסתפק בדברים האלה, כי אני באמת חשוב לי לצרף את נציג משרד האוצר, אורי דביר איתנו? היי אורי. אורי דביר, אתה רפרנט רמי והגנת הסביבה באגף התקציבי, שלום לך. אני הרפרנט של מינהל תכנון, לא של רמי ושל הגנת סביבה, כן. תכנון, תשמע, אני רוצה שתתייחס בבקשה, כי זמננו קצר, לסוגיה הזאת של הנושא של קרקע משלימה, כבעצם המנוף להתחדשות עירונית, ואנחנו רואים פה דוגמה מצוינת לכך שבעצם הסוגיה הזאת של קרקע משלימה פוגעת בשטחים פתוחים יקרים מכל דבר אחר, כי אין להם, אין עוד הרי ירושלים. אנחנו מדברים פה על פנינת טבע שאין לה, אין לה תחליף. והשאלה, ועולה השאלה כל הזמן, האם מחויבת, המציאות מחייבת את הקצאת הקרקע המשלימה דווקא במקום הזה, האם אי אפשר לפתוח את הסוגיה הזאת של פיצוי קרקע משלימה, אולי במקום אחר לחלוטין אפילו, ואולי זה המקום, כשבאמת המחיר בקרקע משלימה הוא מחיר סביבתי כל כך גדול, האם לא נכון פשוט למצוא איזשהו הליך של פיצוי כספי? באמת הסוגיה הזאת של קרקע משלימה ואיפה היא והמקום שלה, אני חושב, הבנתי שיש גם בדיון נציגים של רמי, באמת הדברים האלה, גם הקרקע המשלימה, ההיקף שלה, המיקום שלה, זה נקבע בהחלטות המועצה של רמי, והם בסוף אחראים לניהול הקרקע ולקבוע כמה יהיה קרקע משלימה בתוכניות ואיפה, והייעוד שלהם. זה בעצם, בסוף זה החלטות של רמי ומינהל תכנון מקבלים אותם, בעצם איפה יהיה התוכניות, ואיפה הם יגישו אותם, ומה יהיה היקף הקרקע המשלימה, בהתאם למה שנקבע בהחלטות מועצת רמ"י. הבנתי, אבל השאלה היא, עולה פה כשעולה סוגיה של אם זה לא מסתדר, אם כרגע, על פי החוק, אי אפשר לתת קרקע משלימה במקום אחר, עולה סוגיה של פיצוי כספי. האם אתם מבינים שבעצם, זה עולה המון בנושאים של הגנת סביבה, שמה שאנחנו מסתכלים עכשיו קדימה, בטווח קצר, אם אנחנו לא מסתכלים בטווח ארוך, הפגיעה, אולי היום אנחנו חוסכים קצת כסף, אבל במבט קדימה אנחנו מאבדים הרבה יותר. אז השאלה האם אתם שוקלים בכלל אפשרות של פיצוי כספי במקום קרקע משלימה במקומות שבהם זה לא אפשרי? כן, אנחנו בוחנים עכשיו המון המון כלים לעידוד התחדשות עירונית. התחדשות עירונית בסוף, זה אם מסתכלים לפי התוכנית האסטרטגית שאושרה בממשלה לפני שנה, התחדשות עירונית זה הקטר הבא וזה הפיתוח הבא, וזה ההגדלה הבאה של היצע הדיור, ואנחנו בוחנים עכשיו המון סט של כלים מאוד רחב, גם לקראת חוק ההסדרים, באמת איך לעודד התחדשות עירונית, איך להגדיל אותה, איך לשפר אותה, ויש המון כלים שאנחנו בוחנים בימים האלה. שאני מאמין שיגיעו בטח בקרוב לשולחן הוועדה. טוב, נקווה רק שזה לא יהיה מאוחר מדי לכמה פרויקטים יקרים לנו. תודה רבה לך, אורי דביר. אז אני חושבת שאנחנו נפנה אליהם... אפשר חצי דקה של סיכום, משהו אחד קטן להוסיף? מי מדבר? יניב גולדשטיין, דיברתי קודם. יניב, אז ממש חצי דקה, אנחנו חייבים לסיים. תודו פה שיש מגמה, יש שינוי ויש תנופה במה שקורה בכל הנושא של בנייה בירושלים בשנה האחרונה. עופר ברקוביץ' שמתנועת התעוררות, אותי איזשהו סרטון אתמול, לא הצלחנו להביא את זה לוועדה, בסרטון הוא אומר במפורש, מה שחשבנו, התמונה שראינו לפני העיניים, לפני שנה, שנה וחצי, הוועדות ישבו על זה, זה לא התמונה שאנחנו רואים היום. היום יש תנופה ויש תמונה שהיא קצת אחרת שלא מחייבת עכשיו את בנייה המיידית הזאת בעין לבן. הוועדות המחוזיות, וזה דבר אחר, הוועדות המחוזיות דנו בתוכנית, הם ממש לא התייחסו לגופן של הטענות שהעלינו. הם אמרו אז שלמעיינות יזרימו מים מהברז, כשהצבאים, הצבא ארץ ישראל ילמד לגור עם האדם, ושבמקום 11 אלף עצים שקורטים פה בוגרים, נטעו כמה עצים. לא דנו לגופו של עניין. עכשיו כשזה מגיע לבית המשפט, וביום חמישי יש לנו דיון בבית המשפט,
אז בית המשפט, ואני כבר הייתי בבגץ, השתתפתי שם, ישבתי בדיון, ההסתכלות היא על העניין הסמנטי. נפלה לקונה בהחלטת הבנת. אני מתנשת, אני מתנשת, אני תודה רבה לך. אני מסיים, משפט אחרון, מיקי. אנחנו מחפשים... גם הנסיבות השתנות. שיבוא ויבדוק לגופו של עניין, האם באמת הדבר הזה הוא מחויב במציאות, לא אם נפלה לקונה משפטית כזאת או אחרת, בגללה יפילו או לא יפילו את החלטות הוועדה המחוזית. תודה רבה, תודה רבה לך. אז אני אסכם את זה. משפט? לא, אני מתנצלת. אני מתנצלת, יש לי 9 דקות דיון נוסף, אני מתנצלת בפני כולם שלא הספיקו לדבר, אבל אני חושבת שבאמת נתנו פה זכות דיבור לרבים, ושמענו את הקולות מהצדדים השונים. אז אני רוצה באמת להודות לכל המשתתפים בדיון הזה, בעידן שבו משבר האקלים נותן את אותותיו המוחשיים, הוועדה מביעה דאגה רבה מהתפרסות בנייה לשטחים פתוחים עם ערכי טבע ייחודיים ומפגיעה במערכות אקולוגיות תומכות חיים. הוועדה חושבת כי הפגיעה בערי ירושלים כתוצאה מפיתוח הכבישים ובניית השכונות המתוכננות בהם מהווה פגיעה קשה ביותר בנכסים הטבעיים של העיר ירושלים ושל מדינת ישראל. נכסים אלו מהווים אבן שואבת לתיירות פנים וחוץ ומבטיחים איכות חיים לתושבי ירושלים וסביבתה. הוועדה מבקשת מגופי התכנון והגופים הממשלתיים, טרם קידום תוכניות שהפגיעה שלהם בסביבה כל כך גדולה, לדאוג למיצוי עתודות הבנייה הקיימות ולגבש תמריצים לקידום פרויקטים של התחדשות עירונית בתוך הערים. בהמשך להערות שנשמעו בדיון, הוועדה קוראת למוסדות התכנון לגבש תזכירי השפעה לבריאות בכל דיון תכנוני בו קיים חשש לפגיעה בבריאות הציבור. הוועדה תפעל לקידום ואישור חוק שיקבל חובת עריכת תזכירי השפעה לבריאות בכל פרויקט בנייה או תשתית. הוועדה מבקשת ממשרדי הפנים והגנת הסביבה לבחון אפשרות להכרזה על שטחי הרי ירושלים כגן לאומי ובכך להגן עליהם מפני פגיעה בנכסי הטבע. הוועדה תמשיך ותבחן מודלים אחרים לקידום הכדאיות הכלכלית של התחדשות עירונית אשר אינם מהווים פגיעה בשטחים פתוחים וקרקע משלימה. אני מודה מאוד לכל מי שהשתתף בצוות של הוועדה. עד כאן הדיון הזה. תודה רבה.